פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת בשלח שנה תשפ"ג. נקדיש את השיעור לעילוי נשמת רבי אריה יוחנן זכרונו לברכה בן חנה שתיבדל לחיים טובים וארוכים, לעילוי נשמת מרת יעל בת מור יחיה, ולעילוי נשמת כל ההרוגים שנהרגו בליל שבת שעברה שנאגדו על קידוש השם, השם יקום דמם, ולרפואת ענבל רות בת אורלי, ולרפואת כל חולי עמו ישראל, גם אלה שנפצעו בפיגועים שהיה בליל שבת ובשבת, שהקדוש ברוך הוא ישלח לכולם רפואה שלמה מן השמיים במהרה. פרשת השבוע, פרשת בשלח שנת תשפ"ג, עוסקת הפרשה בקריעת ים סוף. ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, ועם ישראל יוצא בדרכו לארץ ישראל, והמעבר הוא מעבר של קריעת ים סוף. השבת נקראת גם בשם שבת שירה, על שם שירת הים שנמצאת בפרשה שלנו. חז"ל הקדושים במדרש ובריש ישרבו, פרשה ה', מביאים חז"ל שתי דעות. אמר רבי יוחנן, תנאים התנה הקדוש ברוך הוא עם הים שיהיה נקרא לפני ישראל. בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר, יקבעו המים אל מקום אחד ותראה היבשה. הקדוש ברוך הוא ביום השלישי לבריאה אמר למים להתאסף במקום אחד כדי שתראה היבשה. אמר הקדוש ברוך הוא לים, עכשיו אני בורא אתכם, כינסתי אתכם במקום אחד, אבל בעזרת השם יבוא יום שעם ישראל יצא ממצרים, יצטרכו לעבור לים סוף, אתם תצטרכו באותו מקום שיש ים להתייבש, כמו כאן יקבעו המים במקום אחד, תראה יבשה, גם שם המים ילכו לצדדים ותראה יבשה. וזה מה שנאמר בפרשת השבוע שנקרא השבת, וישב היום לפנות בוקר לאיתנו. חז"ל, אל תקרי לאיתנו אלא לתנאו. חז"ל, מכאן שהקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית התנה תנאי עם הים שיגיעו עם ישראל ייבקע. חז"ל הקדושים יש בהרחבה גדולה שהים סירב להיבקע, משה רבינו בא לשם והים סירב להיבקע, כי לדעתו של הים עם ישראל יצא מוקדם מדי, כי על פי החשבון שלו היציאה ממצרים צריכה להיות כעבור 400 שנה ועם ישראל יעשו כעבור 210 שנים, אז מה פתאום שהים יצא, ייתן להם לצאת ממצרים לפני הזמן? והיה ויכוח שלם בין הים לבין מוישה רבינו, עד שמוישה רבינו הלך לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא בא ללוות את מוישה רבינו, וכשהים ראה את הקדוש ברוך הוא, הים ברח, וזה מה שאנחנו אומרים, הים ראה וינוס, למה? בפני אדון חולי ארץ, כיוון שהוא ראה את הקדוש ברוך הוא, אז הוא נבהל וברח, זה אחד הפירושים שם, במזמור של בצאת ישראל ממצרים. שיטה שנייה, מביאים חז"ל במדרש, אמר רב ירמיה, לא רק עם הים בלבד התנה הקדוש ברוך הוא, לא רק הים בלבד, הקדוש ברוך הוא התנה בששת ימי בראשית, אלא עם כל היקום, כל מה שנברא בששת ימי בראשית. וכאן חז"ל מונים רשימה שלמה של דברים שהקדוש ברוך הוא התנה איתם בששת ימי בראשית, למשל עם השמש והירח, שהקדוש ברוך הוא קבע אותם בשמיים ביום הרביעי לבריאה. אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא ימים שיהושע יגיד לכם לעמוד מלכת, כמו שנאמר, שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון. אז בבקשה, כשיגיע לכם איזה יהושע, תעמדו מלכת. אותו דבר אמר הקדוש ברוך הוא בשעה שהוא ברא את הדגים, הוא אמר להם, יבואו יום שאתם תלכו לבלוע את יונה הנביא, אבל הקדוש ברוך הוא יורה לכם להשליך אותו חזרה לנילווה, אז תעשו מה שהקדוש ברוך הוא אומר לכם. אז אתנה אתנה הקדוש ברוך הוא עם הדגים, שישחררו את יונה, שנאמר, ויאמר השם לדג, ויונה, והדג הקיא את יונה החוצה. דבר נוסף, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא התנה עם האריות ביום שישי בשבוע, כאשר ברא הקדוש ברוך הוא את האריות, הוא התנה אתנם תנאי, שמה? שכאשר ישליכו את דניאל לגובה האריות, שהאריות לא יפגעו בהם. וכידוע לכולם, חז"ל אומרים בילקוט שמעוני שהיה 1,664 אריות, היו שם בתור גובה אריות. זה לא משהו קטן, לא איזה אריה קטן, משהו מהספארי שכולם יושנים, נותנים להם חומרי שינה והם פותחים עין אחת לראות מי מפריע להם לישון. נדבר על 1,664 אריות פעילים שהסתובבו שם בתוך המקום הזה, ואנשים אמרו לו, תזרוק אותו בתוכו, תראה, ברגע אחד יאכלו אותו. ולמעשה הסתובבו, והם
ליקקו לו את הרגליים, כתוב בחז"ל, לא אריה אחד. אז הקדוש ברוך הוא כבר בששת ימי בראשית אמר לאריות, מתי שישליחו את דניאל לגוב אריות, שלא ייגעו בו. אותו דבר ציווה הקדוש ברוך הוא שבשעה שישליחו את חנניה, מישאל ועזריה לתוך כבשן האש, האש הזאת לא תשרוף אותו או לא תשרוף אותם. אלה הדברים שכתובים כאן בדברי רבותינו. אני לא נכנס לשאלות שצריכים להישאל על המדרש הזה, במה הקדוש ברוך הוא התנה תנאי, במה הקדוש ברוך הוא לא התנה תנאי, למה הוא לא התנה עם האש שלא תשרוף את אברהם אבינו. אברהם אבינו הרי נזרק לאור כשדים, אברהם אבינו היה קודם. למה רק אצל מיכאל וישאל ועזריה, זה מופיע שם. הדברים האלה צריכים ביור, המפרשים שם במקום לא בדיוק מבארים למה זה כן וזה לא, למה הקדוש ברוך הוא לא עשה תנאי עם היאור שיהפך לדם, מתי שיצטרכו להפוך אותו לדם, ולמה הוא עשה תנאי עם הצפרדע, שהצפרדע כשיגידו לה לעלות על מצרים, תעלה על מצרים, איזה פריט כן, איזה פריט לא, הדברים האלה לא ברורים דיים בכל הנושא הזה. רק מה שראיתי שמביא בשם בספר תפארת ציון, הוא מביא שהקדוש ברוך הוא התנה תנאי דברים שנחקקו לדורות והשאירו רושם לדורות. למשל מה? אומר הספר תפארת ציון, העניין של הקאת הדג, הקאת יונה על ידי הדג, הראה לכולם מה כוחה של תשובה. השאיר חותם בעולם, החותם שבעולם השאיר תשובה, תראה מה זה, יונה הגיע לנינווה, ועד הרבה בזה שהדג השליך אותו, מזה נוצר התשובה. מה קרה? מה פתאום? בא יונה לנינווה, אומר שלום, אני שליח של הקדוש ברוך הוא, בעוד 40 יום נלווה נהפכת. למה שישמעו לו? מי אתה? מאיפה אתה נחתת? מי אתה שאתה נציג של הקדוש ברוך הוא? אלא מה? כתוב בחז"ל שדייגים עמדו על שפת הים ודגו, ופתאום ראו מה? פתאום ראו מגיע דג ופותח את הפה וזורק מישהו החוצה. מזה שהגיע הדג לשם וזרק את יונה החוצה, כולם אמרו, שמע, ראינו אותו, הוא לא בא עם צוללת, הוא בא עם דג. דג הביא אותו, ומזה התקדש שם שמיים, פירוש הדבר, שעד הרבה, המעשה הזה היה קידוש שם שמיים, ואנשים למדו מה כוחה של תשובה. מהאריות למשל, למדו מה כוחה של תפילה. הרי דניאל לא רצה לשנות את זמני התפילה שלו, ובגלל זה זרקו אותו לגוב האריות, להראות לנו מה כוחה של תפילה, זה דבר נוסף. ועוד נקודה אחת מצאנו בעניין הזה, הכוח הנוסף שיש לנו זה מסירות נפש, של חנניה, מישאל ועזריה, שנכנסו לתוך כבשן האש במסירות נפש, אז זה הראה לנו מה החותם של מסירות נפש עושה, שאפילו האש לא שורפת. למרות שהנביא אמר להם שהקדוש ברוך הוא לא מבטיח, הקדוש ברוך הוא לא מבטיח שהוא יענה להם. אמרו, אף על פי כן, עמדנו קל וחומר מהצפרדעים, והם זרקו את עצמם, ובסוף יצאו מזה חיים. אז ראיתי שהתפארת ציון הולך בקו, שדבר שנשאר חתימה לדורות, דבר שהשאיר חותם לדורות, מהדבר הזה אנחנו משאירים את התנאי הקדוש ברוך הוא תנאי בששת ימי בראשית. מה שבטוח, שבכל המקומות כולם, גם לשיטה הראשונה וגם לשיטה השנייה, התנה הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, אומרים חז"ל, שכאשר עם ישראל יגיע לים סוף, הים יבקע. שניהם אומרים את זה, גם הדעה הראשונה וגם הדעה השנייה. והשאלה שכל אחד שואל את עצמו, מה היה צריך להתנות תנאי בעניין הזה, שהגיעו עם ישראל, הים יבקע לשניים? לכאורה, הדבר הזה מבואר על פי דברי מדרש, שהמדרש אומר, שכאשר נבקעו המים בקריאת ים סוף, נבקעו כל מימות שבעולם. לא רק ים סוף, כל המימות שבעולם, כל העולם כולו בכל הגלובוס, יושבים בני אדם, רוצים לשתות כוס קפה, המים הולכים לשני צדדים של הכוס קפה. יושב אדם, יש לו במטבח, מתבשל לו שם סיר עם קישואים, המים הולכים לשני צדדים והקישואים נשרפים למטה. זאת אומרת, זה לא רק היה במצרים, כל העולם כולו זה היה. מניין שבכוס, מניין שבקד, מניין שביערות, מניין שבמערות, מניין שבנערות. חז"ל מביאים רשימה שלמה במחילתא, איך שכל מימות של העולם שנבקעו. תארו לעצמכם, אדם יושב בתוך אמבטיה במדיין, ומתרחץ להנאתו, ופתאום מתחיל קריאת ים סוף, והמים הולכים לשני צדדים, והוא יושב שמה, ומנסה להביא מים, והם ניצבו כמו נץ נוזלים, הוא מנסה לדעת, הוא מיד מצלצל לאינסטלטור דחוף. תשמע, יש פה איזה באג בתוך האמבטיה, המים הולך לצדדים. כמובן שהדבר הזה יצר רעש בכל העולם כולו, זה לא דבר נקודתי. אין מקום בעולם שלא נפקעו המים, אז מילא תגיד היה מקום אחד, אז המקום האחד יתעורר. לא, אומרים חז"ל נפקעו כל מימות שבעולם. הירדן נפקע לשתיים, וכל הנערות והחידקל והפרט, כל הנערות נפקעו לשתיים, כי הקדוש ברוך הוא עשה מציאות כזאת שבכל העולם ידעו מזה שעם ישראל יוצא ממצרים. לא בכדי אנחנו נקרא בשבוע הבא, שכתוב וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה, מה שמועה שמע הוא בא? שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, מה צריך לשמוע? הוא ישב בבית שלו ורצה לשתות קפה, פתאום הקפה הלך לשני צדדים,
ונשאר לו רק התחתית, נו, איך אתה יכול ככה לחיות? אז למילא התופעה הזאת עברה בכל העולם כולו. ואם זה עבר בכל העולם כולו, אז למילא כשהקדוש ברוך הוא התנה תנאי במעשה בראשית, בתחילת הבריאה, כשהקדוש ברוך הוא התנה תנאי, אז להתחלה תנאי תנאי שכל מימות שבעולם ייבקו. אם כל אומות שבעולם ייבקו, אז כולל כל המים שבעולם, אז כולל בכל האומות, בכל המקומות. והמטרה היא, הייתה לזה מטרה, הקדוש ברוך הוא רצה להפיל מורא ופחד על כל העולם כולו. אנחנו מבקשים בימים הנוראים, מלוך על כל העולם כולו בכבודך, וכן תן פחדך השם אלוקנו, שכולם יפחדו ממך. רוצים, זה הבקשה שלנו, שיהיה פחד ומורא מהקדוש ברוך הוא. ברגע שעם ישראל יצא ממצרים, אמר הקדוש ברוך הוא, זה הרגע שידעו כולם שמי שהוציא אותם ממצרים זה הקדוש ברוך הוא, והוא מלך על העולם. המהרית, רבי יוסף טירני, בספר שלו, סופנת פענח, שואל שהוא מסביר עם זה, דבר יפה מאוד, אנחנו אומרים במזמור של בצאת ישראל ממצרים. מה אנחנו אומרים? שואלים שאלה, הים רעב הינוס. אני מבין, הים רעב הינוס, כי צריכים לעבור, אומר המהרית. עם ישראל צריך לעבור בים, אז הים רעב הינוס. מה ראה? ראה עונו של יוסף, ראה את הקדוש ברוך הוא, כל מה שתרצו תגידו. אבל המציאות היא הים רעב הינוס, דבר ראשון, כדי שעם ישראל יעבור בים. מה הדבר הנוסף חוץ משעם ישראל יעבור בים? גם המצרים צריכים לטבוע בתוכו. אז גם המצרים יש לך, אז מובן למה הים רעב הינוס. אבל שואל דוד המלך, הירדן יסוב לאחור? אומר רבי יוסף טירני, אומר, מה קרה עם הירדן? למה הוא צריך להיבקע? בירדן אין שום דבר. למה כל מימות שבעולם צריכים להיבקע? אם ממה נפשך עם ישראל צריך לעבור את ים סוף, אז אני מבין שזה נפקע. אז יש מטרה, כי עם ישראל צריך לעבור את ים סוף. אבל למה הירדן יסוב לאחור? מה מונח כאן בירדן? ככה שואל הרב, מה התשובה? אומר לנו דוד המלך, התשובה פשוטה מאוד, מפני אדון חולי ארץ, מפני אלוקי יעקב, כדי להכניס פחד. מפחד מהדר גאונותו של הקדוש ברוך הוא, רצו על הקדוש ברוך הוא, רצה להביא, מה אתה בפחד? ומכן מה? לכן אנחנו אומרים גם בשירת הים, שמעו עמים ירגזון, חיל אחד יושבי פלשת, אז נבלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזי מורד, נמוגו כל יושבי כנען, טיפול עליהם, מה אתה בפחד? בגדול זרחה ידמו כוון, פירוש הדבר שכל העולם כולו פחד מהקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שמופיעים בעולם, כמו שמצאנו במעמד הר סיני, גם כל העולם כולו חן מפניך, הרי הגמרא מביאה במסכת סבכים, אומרת הגמרא שכל האומות העולם רצו למי? רצו לבלעם, לשאול אותו מה קורה בעולם, מה קורה הדבר הזה, למה? כולם נבלו, זה אנחנו אומרים גם כאן בתפילה של ראש השנה, גם כל העולם כולו חן מפניך, בגלל אותך מלכנו על הר סיני ללמד עמך תורה ומצוות, כל העולם היה בפחד. כמה שבועות קודם לכן, בקריאת ים סוף, הקדוש ברוך הוא עשה את אותו פחד, כולם נכנסו לפחד וחרדה. אם נקרא את הפסוקים בתחילת ספר יהושע, כאשר שני המרגלים חוזרים מגיעים לרחב כדי לראות איפה הם יכולים לכבוש את המקום, מה היא אומרת? ותאמר לאנשים, ידעתי כי נתן השם לכם את הארץ וכי נפלה אימתכם עלינו וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם. ומה הפסוק הבא שהיא אומרת? כי שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף, שמענו מה הקדוש ברוך הוא עשה, שייבש את הכל, אולי היה ראוי לומר כי ראינו, כי אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם בצאתם ממצרים, ואשר עשיתם לשני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן, לסיחון ולאוג, השם החרמתם אותם, ונשמע וימס לבבנו, ולא קמה עוד רוח באיש, אומר, תראה מה זה, אין להפך חשק לכלום, סגרו את כל החנויות, לא מוכרים יותר לא פיצה ולא שווארמה סגור, לאף אחד אין חשק לאכול, אין חשק לעשות שום דבר, לא קמה רוח באיש, אף אחד לא רוצה לעשות שום דבר, אוכלים את המינימום, כמו רחמנא ליצלן, אחד שנמצא בפחד, מאיזה מתקפה של מחבלים למטה, תציע לו עכשיו לאכול פיצה. הוא אומר, עזוב אותך מפיצה, מה עכשיו? פיצה על הראש שלך, תן לי בבקשה רק פרוסת לחם. מה מעניין אותו? בשעה כזאת, אומר אותו, תשמע, מאז שעברתם את ים סוף, כולם פה בחרדות, אף אחד לא רוצה לאכול, אף אחד לא רוצה לעשות כלום, שום עבירות, זה מה שקרה. ולכן מה? כי השם אלוקיכם הוא האלוקים בשמיים, ממעל ועל הארץ מתחת, אומרת רחב, עדיין לא התגיירה, אבל היא כבר הגיעה להכרה כזאת, כי השם אלוקים בשמיים ממה ועל הארץ מתחת. יוצא רבותיי, שקריאת ים סוף הפילה על העולם אימתה ופחד, פחד כזה מהגדולה של הקדוש ברוך הוא, ולכן היות והדבר הזה היה בכל העולם כולו, ואין בית שלא הרגישו את זה בכל רחבי העולם, אולי זאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, נתנה הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, שכאשר עם ישראל יצא ממצרים, ייבקו המים, שיבקו המים, ייבקו כל מימות שבעולם. לכן אומרים כולם שתנא וישב השם לפנות בוקר לאיתנו, אל תקריא לאיתנו אלא לתנאו, שהקדוש ברוך הוא כבר בששת ימי בראשית
גילה את הדבר הזה. אלה הדברים שמביאים רבותינו. אומרים חז"ל במדרש רבה, פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה. מדרש רבה, שמות רבה, פרשה כ"ג או ד'. מיום שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, בעד שאמרו ישראל שירה על הים, לא מצינו אדם שאמר שירה לקדוש ברוך הוא אלא ישראל. העולם עומד כבר 2448 שנים, אומר המדרש, ואף אחד לא אמר שירה לקדוש ברוך הוא. ברא אדם הראשון ולא אמר שירה. ברא הציל אברהם אבינו מכבשן האש ולא אמר שירה. הצילו מן המלאכים, מלחמת ארבעה מול החמישה, לקח אפר וזרק ונעשה חיצים, לא אמר שירה. הוא הציל את יעקב מן המלאך, שבא להתקוטט איתו שרו של עשיו, בסוף רצה להרוג אותו, בסוף נגע לו רק בכף ירך ירחו, והיער כי לא יכול לו, מי אם לא יכול לו, הקדוש ברוך הוא הגן עליו, ולא אמר שירה. הצילו מן עשיו, הגיע עם 400 איש עמו, ביקש מהקדוש ברוך הוא, הצילני נא מיד אחים, מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו, פן יבוא ויכני אם על בנים, מחכים ולא אמר שירה, נוצל משם ולא אמר שירה. וכן מאנשי שכם, שמעון ולוי הרגו את כל תושבי שכם, אחרי זה הגיעו כל העמים להילחם עם יעקב אבינו, והוא ניצח אותם, כמו שהוא אומר בפרשת ויחי, מה הוא אומר? אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, עשיתי מלחמה, ניהלתי מלחמה כדי לקחת את שכם. ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. ניצלת ממנחים האלה, למה לא אמרת שירה? אף אחד לא אמר שירה. כיוון שבאו ישראל לים, ונקרא להם, מיד אמרו שירה לפני הקדוש ברוך הוא, שנאמר, אז ישיר משה ובני ישראל. הווי, זה מה שכתוב בפסוק, פיה פתחה בחוכמה, אמר הקדוש ברוך הוא, לאלו הייתי מצפה. אני כבר 2448 שנים מחכה לשיר הזה. ואין אז אלא שמחה, שנאמר אז ימלא שחוק פינו. אין אז אלא לשון שמחה, שנאמר אז ימלא שחוק פינו. אלה הדברים שמביאים רבותינו. בני עדות אשכנז וגם ספרד, בעזרת השם, יגידו בשבת קודש, יגידו מזמורים מיוחדים ליום השבת. באחד המזמורים שאומרים אותם מיד אחרי השתבח, הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל יאמרו אין קדוש כהשם. ושם מופיע קטע אחד, אני רוצה לקרוא אתכם, קטע שאומרים אותו רק בשבת. המלך המרומם לבדו מאז, המשובח והמפואר והמתנשא ממות עולם. מה זה המלך המרומם לבדו מאז? מה זה המושג הזה? פירוש הדבר, שכבודו של הקדוש ברוך הוא יתרומם ממתי? מעט שאמרו עד ישיר, אומר הקדוש ברוך הוא, כל החיים, 2448 שנים, העולם עומד, חיכיתי שמישהו יגיד, עד ישיר משה, אז יהיה עד ישיר אברהם, עד ישיר אדם הראשון, חיכיתי. מתי יתרומם כבו של הקדוש ברוך הוא, המלך המרומם, מתי הוא יתרומם? מאז שאמרו עם ישראל שירה של עד ישיר משה, מאז נפתחו. אלה הדברים. נו, אז כבר ישאלו אותי כולם עומד לכם על הלשון השאלה. אדם הראשון אמר מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם. אמר אברהם אבינו, משכיל איתן האזרחי. כולכם עומד לכם השאלה על הלשון, ראיתי שכולכם מזיזים את הלשון, והבנתי שזה אתם מתכוונים. אז לכן, אני אומר שהשאלה הזאת כבר שואל אותה, במקום העץ יוסף, הוא שואל אותה, והעץ יוסף אומר תשובה, וראיתי אחרים, אבל בני דורנו שאומרים תשובה אחרת. אמנם שרו, אדם הראשון שר ואברהם אבינו, אבל זה שיר של יחיד. הקדוש ברוך הוא רצה שעם ישראל ישירו, שיהיה ציבור, לא אחד. רבים לא היה עוד עד היום. עד היום היה רק יחיד. אם תאמר שאדם הראשון אמר שירה, אז הוא אמר אותה יחיד. אם תאמר שאברהם אבינו אמר שירה, זה שירת יחיד. הקדוש ברוך הוא רצה קפלה, שכולם ישירו אותו. זה לא היה. זה דבר שלא היה. העץ יוסף אומר תשובה אחרת, הוא אומר זה לא היה שירה. זה היה תפילה, ככה הוא אומר. אומר העץ יוסף, ולכן אמרה אל התפילה ובקשה. אבל לא אמרו שירה. בלשון שבח על שעבר. אלה הדברים שאומר הספר עץ יוסף. אני רוצה ברשותכם לעמוד על עוד נקודה. אותו דבר כמו שכתוב כאן, המלך המרומם לבדו מאז, אומרים חז"ל במדרש תהילים, מזמור ק"ד, ברוכי נפשי את השם, השם אלוקי גדלת מאוד. אומרים חז"ל במדרש, עד שלא בראת עולמך, גדול היית. משבראת את עולמך, גדלת מאוד. עד שלא הוצאת את עם ישראל ממצרים, גדול היית. מי שהוצאת אותה ממצרים גדלת מאוד. משמע שבזה שאמרו אז ישיר משה, הקדוש ברוך הוא גדל מאוד. וזה מה שנאמר, המלך המרומם לבדו מאז. הקדוש ברוך הוא התרומם מזה שעם ישראל פתח את השירה ואמר אז ישיר משה ובני ישראל. בספר אביר יעקב הוא מביא תשובה
מעניינת מאוד, מה זה מונח כאן בשירה הזאת, מה השירה הזאת נמצאת כאן, אני אומר את הרעיון שלו באופן נפלא. בחזל הקדושים, במדרש בפרשת השבוע, שואלים חזל, למה השירה נפתחת במילה אז? אז אני לא רוצה לחזור על דרשה שאמרנו לפני כמה שנים, אבל יש לקדוש ברוך הוא חליפה, שהחליפה הזאת כתוב במדרש, כתוב עליה כל אז שכתוב בתנ"ך. אז ימלא שחוק פינו, אז תשמח בתולה במחול, יש שם רשימה שלמה של אז, ולקדוש ברוך הוא יש חליפה כזאת. ואז שאלו אותי, הקדוש ברוך הוא אין לו גוף, אז איך יש לו חליפה? כמו שאתה מבין שלקדוש ברוך הוא אין גוף, כך תבין שיש לו חליפה. והוא דבר, יש דבר כזה, נקרא חליפה, והוא לובש אותה, ובשעה שנחרב הבית, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא קרא אותה, שנאמר ביצה אמרתו. הקדוש ברוך הוא קרא את החליפה הזאת, כך מופיע בחז"ל הקדושים. אז לפני כמה שנים דיברנו על המושג הזה של אז, ומה זה אז? זה אחד רוכב על שבע. מי שזוכר, דיברנו מה מונח כזה, לא נשאיר כרגע, בעזרת השם, שיחלפו מספיק שנים, שתשכחו, אז ננסה לחזור על זה. אבל בכל אופן, זו שיחה שנאמרה כבר. מה זה המושג הזה של המילה אז? מה אומר הספר אביר יעקב, תשובה יפה. חז"ל הקדושים אומרים, למה פתח משה רבינו באז? אומרים חז"ל, כי משה רבינו התנצל בפני הקדוש ברוך הוא. חטאתי באז, ואני מכפר באז. למה חטאתי באז? כי נאמר בתורה בסוף פרשת שמות, מה כתוב בתורה? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הראה לעם הזה. אז משה רבינו פתח את הטענה שלו לקדוש ברוך הוא במילה אז. ומאז באתי אל פרעה, אמר באז חטאתי, ואז אני אתקן. שנאמר, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם. רבותיי, במילה אז אין שום חטא. ואם משה רבינו אמר, ומי שבאתי אל פרעה, אז הוא היה מתחיל את השירה, ומי ששרתי, ודאי שלא. מה יש במילה הזאת אז שאומר חטא באז? אז דיברנו על זה, מה יש במילה אז, מה מבטא את המילה אז, שאומר חטאתי לפניך במילה אז. כדי להבין את הדברים, נאמר יסוד נפלא. אומר הבית הלוי, מעולם לא נברא אדם בעולם שאמר תודה רבה לקדוש ברוך הוא על הצרה. מתי אלא מה? אמר תודה רבה על הישועה. כאשר הוא מחמלה איתן, היה חולה. היה חולה והחלים, אז הוא אומר תודה רבה שהחלמתי. הוא בא עולה לתורה ואומר הגומל חייבים טובות, עולה לירושלים בזמן בית המקדש קיים, מביא קורבן תודה. אז זה קורבן אחרי שבן אדם החלים, אבל לא בן אדם לא מודה על הצרה עצמה. על זה שהוא נכנס לבית חולים הוא לא מודה, הוא היה עדיף שהוא לא ייכנס לבית חולים. אז הוא לא מודה על הצרה. כשהוא נכנס מהצרה, אז הוא אומר תודה רבה. אומר הבית הלוי, משה רבינו אמר תודה רבה על הצרה עצמה. מתי בן אדם מודה על הצרה? בואו ניקח גמרא במסכת נידה שכולנו מכירים אותה. אומרים חז"ל, משל לאדם שהיה מהלך בדרך, הולך בדרך, הוא עמוד להפליק בספינה, עומד לנסוע ללונדון, לסגור עסקת ענק עם לונדון משהו, אספקה, וזה, קיצור, אז לא היה מטוסים, נוסעים ממה? עם אונייה. בדרך לנמל חיפה, הוא עולה על הרמפה, בדיוק היה שם, עושים שם עכשיו שיפוצים, יש שם קרש, בקרש הזה היה תקוע מסמר בגודל של 20 סנטימטר, הוא לא ראה את המסמר ונתן זריחה על המסמר, ונכנס לו דוך עם דוך בתוך הרגל על העקב, 15 סנטימטר מסמר חלודה בתוך הרגל. איי, מכניס צעקה, וכמובן, מציג את הטלפון שלו, מזמין אופנועים שיבואו, מיד אומרים לו, אדוני, אומרים, תוציאו לי את זה מהרגל, מה זה לא עושים את זה מהרגל? אנחנו לוקחים אותך עם הקרש ביחד, לא רחוק מפה יש בית חולים רמב״ם, ניקח אותך למיון, ונראה מה עושים איתך. אומר, מה המיון? איזה מיון? אני צריך לנסוע עכשיו להפליק בספינה, איזה מיון בראש שלכם? עוד 4 שעות הפלגה, איזה, מה קרה לכם? אדוני, אתה יכול להפליק, אבל תיקח איתך כבר תעודת פטירה על הדרך. אתה לא שורד עם זה, זה חלודה בתוך הרגל, 20 סנטימטר בפנים. מה קרה לך אתה? טוב, הוא אומר, בוא נראה מה יגידו ברמב״ם. הוא מגיע לרמב״ם, עושים לו צילום, רואים עד איפה זה מגיע, אומר, אדוני, זה חדר ניתוח. אתה הולך לחדר ניתוח, נוציא לך את זה בניתוח בעזרת השם. אתה 10 ימים שוכב פה עם אנטיביוטיקה בבריד, עם הרגל למעלה, בעזרת השם, ואז אולי בעזרת השם תחזור לאיתנך ותהיה בריא. אלה הדברים שאומרים לו בבית חולים. לא, יש לו ברירה. הוא אומר, מה, אני אלך לעשות עסקים ואני לא אחיה? אז עדיף ללכת לחיות. עובר ניתוח, שוכב עם הרגל למעלה, ככה למעלה, והוא רואה מהחלון שלו את האוניות שמפליגות למעל חיפה. רמב״ם זה נמצא על הים. אתה יכול לראות את האוניות, וכשהוא שוכב שם, פתאום הוא רואה את האונייה שלו, יוצאת לדרך. הוא אומר ככה עם הרגל, מה? ריבונו שלנו, אתה יכול להסביר לי למה? למה נכנס לי מסמר בתוך הרגל? מה קרה? מה לא עשיתי בסדר? מה לא נותן צדקה? הכל בסדר. לא מגיע לי להפליג, לסגור עסקה?
אומרים חז"ל, לא חלפו ימים מועטים והגיעה הבשורה. מה הבשורה שהגיעה? שאותה ספינה שעמד להפליג נכנסה שם למצרי הורמוז וטבע בה שם, טיל איראני הכניס לו בכנף וטבע הספינה. נו, נגמר במקום הבקטמים שהלכו קפצונים. נו, ברוך השם, יופי, נו, מה אתה עושה? הספינה טבע. אז מה אתה עושה עכשיו? אותך השם כי ענפת בי, תודה רבה ריבונו של עולם. תודה רבה שהכנסת לי מסמר. מתי אומר תודה רבה שהכנסת לו מסמר? כשזה קרה לו, הוא לא יודע להגיד תודה רבה. אחרי שראה שהספינה הזאת טבע, ואם לא היית יודע שהספינה טבע, אם לא היית יודע, אז כל הזמן היית בתלונות. עכשיו שאתה יודע, אתה אומר תודה רבה. אומר רבי תל אביב, משה רבינו לימד אותנו דרך בעבודת השם. להגיד לאדם צריך להגיד תודה רבה על כל צרה שיש לו, לא על הישועה, על הצרה שבה. בא לך צרה, תגיד רבי שלם, תודה רבה. אתה יודע מה אתה עושה, אתה עושה, כנראה זה הכי טוב בשבילי. אז על הצרה עצמה אדם צריך לגעת, להגיד תודה רבה. זה לימד אותנו משה רבינו. אומר משה רבינו, באז חטאתי. למה באז חטאתי? כשחטאתי לפניך ואמרתי, מאז באתי, באו דתן ואבירם ואמרו לי שאני הבאתי עליכם צרות. מה? עד עכשיו פרעה היה נותן לכם קש לתבן, והיו צריכים לייצר 400 לבנים ביום. מאז שבא משה רבינו ואמר לשחרר אותם, אמר פרעה, נרפים, אתם נרפים, אתם רוצים מה שנקרא לעשות הפגנה, אתם לא רוצים לעבוד, חכו חכו, אין יותר קש, אין יותר תבן, ואת מתכונת הלבנים תיתנו. מי שלא גמר, מה עשו איתו? לקחו לו את הילדים, שמו אותם בתוך הקירות. אז עם ישראל היה בצער נורא. אמר משה רבינו, ריבונו שלם, תראה מה קרה, מאז שבאתי רק נהיה צרות. עכשיו שהוא רואה שהצרות האלה מה עשו, גרמו ליציאת מצרים מוקדמת, זה מה שכתוב, קושי השיעבוד, השלים, אז היציאת מצרים הייתה מוקדמת. אם היציאה הייתה מוקדמת, אומר משה רבינו, עכשיו אני מבין שהצרה עצמה היא הברכה. אומר הספר, אביר יעקב, זה מה שכתוב. מיום שנברא העולם לא מצאנו בן אדם שאמר תודה רבה לקדוש ברוך הוא על צרה. הוא אמר תודה רבה על הישועה, אבל לא על הצרה. כאן מוישה רבינו אמר תודה רבה על מה? על הצרה עצמה. ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, אבל לא שלם, תודה רבה שהבאת את הצרה. זה דבר ראשון שהיה כאן בבריאה. טוב, עד כאן הדברים שאומר הספר אביר יעקב. באים חז"ל הקדושים ואומרים, דע לך, עד היום נאמרו בסך הכל 9 שירות. העשירית בעזרת השם במהרה יבנה בית המקדש, יבוא משיח צדקנו, יהיה השיר העשירי, שיר או לא שיר חדש, זה יהיה השיר העשירי. מה הם השירות? על פי המדרש שקראנו עכשיו, השירה הראשונה הייתה, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם, ויאמרו למור, משמע שזה השירה הראשונה. אומרים חז"ל, כל הזמן הייתם מצפה לשירה הזאת. עכשיו הגיעה השירה, משמע שזה השירה הראשונה. במחילתא ובמדרש מופיעים שירות אחרות. מופיע חז"ל, 9 שירות נאמרו עד היום. הראשונה הייתה בליל הסדר. כך אומר הנביא בספר ישעיהו בפרק למד, השיר יהיה לכם כליל התקדש חג. הקדוש ברוך הוא, עם ישראל שר לקדוש ברוך הוא בליל הסדר. לא כתוב איזה שיר הוא אמר, לא כתוב איזה שיר, כתוב השיר יהיה לכם כליל התקדש חג. וזה השיר שהם שרו, לא מצוין פה. לא מצוין פה איזה שיר הם שרו, אבל זה מה שכתוב. שרו שיר לקדוש ברוך הוא, וזה מה שנאמר, השיר יהיה לכם כליל התקדש חג. השיר השני על הים, שנאמר אז ישיר משה ובני ישראל. השלישי זה שירת הבאר. מה זה שירת הבאר? עלי באר, אנולה, באר חפרו השרים, קראו אז זה השיר השלישי. השיר הרביעי זה שירת האזינו, זה השירה של האזינו, זה בסוף חומש דברים. השיר החמישי זה שירתו של יהושע בן נון, ששר שמש בגבעון, שם מופיע השירה שלו. ואחרי זה השיר השישי, שירת דבורה וברק בן אבינועם, נקרא את זה בעזרת השם השבת וההפטרה. אצל האשכנזים יתחילו פרק אחד קודם, פרק ד', קודם כל מה שקרה עם סיסרא ומה שקרה עם יעל, זה הפרק הראשון. הפרק החמישי זה הפרק של שירה. הספרדים מתחילים ישר מבתשר דבורה. התימנים עושים משהו פשרה באמצע, קצת מזה, קצת מזה, אבל בכל אופן, ותשר דבורה כולם שרים. זה השירה השישית. השביעית, שירתו של דוד המלך. כתוב בפסוק, וידבר דוד את דברי השירה הזאת, זה הדירש, וידבר דוד להשם את דברי השירה הזאת, זו שירתו של דוד. השמינית, שירת שלמה, שנאמר מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. התשיעית, שירו של יהושפט, פסוקים בספר דברי הימים. והעשירית, לעתיד לבוא, שנאמר שירו להשם שיר חדש. זה השיר חדש שבעזרת השם במהרה בימינו נשיר אותו, זה השיר האחרון. אומרים חז"ל, מה ההבדל בין התשע לבין העשירי? כל השירות כולם קרויות בלשון נקבה, קוראים להם שירה, לא שיר.
אלא שירה. מה זה שירה? כמו שנקבה יולדת, ואחר כך מה? אחרי זה מתעברת שוב, כך הישועות שעברו, היה ישועה, ואחריה באו צרות נוספות. אבל לעתיד לבוא זאת לא תהיה נקבה, אלא זה יהיה מה? שיר זכר, זה מה שכתוב בפסוק, שירו להשם שיר חדש. השיר הזה הוא שיר שיהיה פעם אחת בגאולה עתידה, שיר אחרון יותר לא תבונה צרות, עד נגיע לגאולה השלמה, וצרות יותר לא תבונה. עד כאן דברי חז"ל הקדושים במדרש הפרשת השבוע. לפני שניכנס אל הנושא המרכזי שאני רוצה לעמוד בו, עוד שניים שלוש הקדמות, ולאחר מכן נוכל להסביר כמה וכמה יסודות נפלאים. ידוע לכולם שבשבת חול המועד סוכות קוראים נוהגים בני עדות אשכנז לקרוא מתוך מגילה את שיר השירים. בני עדות אשכנז, אלה שנוהגים כשיטת הגאון מווילנה, מברכים על זה ברכה, על מקרא מגילה ושהחיינו. קוראים שיר השירים, זה השיר שקוראים. כל הציבור כולו אומר שיר השירים בלי מגילה, אז לא מברך. בני עדות אשכנז שנוהגים כשיטת הגרו, מברכים גם בחג השבועות על מקרא מגילה של מגילת רות, וגם בחג הסוכות על מגילת קהלת. מברכים עליה בברכה על מקרא מגילה ושהחיינו. שלוש מועדים בשנה, ואנחנו קוראים את המגילות הללו. חוץ ממגילת אסתר, שזה כולם קוראים. מה שאני רוצה להוציא מכאן היא נקודה אחת. בסיום ליל הסדר, אנחנו שוב פעם אומרים שיר השירים. בסיום סדר סדר, שגומרים את הכל, שיר השירים. אתם זוכרים, הבאנו בשבוע שעבר את החתם סופר, שאומר שאסור לדבר יותר בענייני יציאת מצרים אחרי חצות. נגמר חצות, נגמר הכל. מעט שירים ותשבחות, שיר השירים, נשמת כל חי, אבל ענייני הפסח נגמר בחצות. כמו שבחצות לא אוכלים יותר, לא אוכלים יותר מצה, ואין מפטירים אחר הפסח אפיקומן, נגמר העניין הזה, גם לא מספרים, אומר החתם סופר. ולכן זה עד חצות, אבל לעתיד לבוא, אומר החתם סופר, שתהיה הגאולה העתידה, ונגמור גם את הגלות של הכלב, כמו שהוא מביא שלוש משמרות אבי הלילה, אז נספר כבר עד הבוקר, כשיטת רבי עקיבא, שזה עד עלות השחר. ואז הוא מסביר באופן נפרד, באנו בשבוע שעבר, למה בני ברק שונה מכל המקומות בעולם, כי בני ברק ידוע לכולם, זה העיר שבה למד המן, והמקום שבו למד המן, למדי צעב של המן למדו כאן, אז לכן זה עד הבוקר, הבאנו זה בשבוע שעבר, לא נאריך. הפרק שיר השירים, הפסוקים שאתה קורא אותם, נראים פסוקים פשוטים, אבל חז"ל הקדושים, במדרשי חז"ל, רש"י הקדוש, מגלה את הצפונות שיש בזה. השיר השירים, אומרים חז"ל, המון סודות יש בשיר השירים. ניקח פסוק אחד, פרק י"ב. הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו. על מה זה מדבר? הוא מדבר על חודש האביב, עם ישראל יצא ממצרים, שמור את חודש האביב, כי בחודש האביב הוציאך השם אלוקיך ממצרים. מה זה חודש האביב? הפריחה, הכל פורח, הניצנים נראו בארץ, וכל התור נשמע בארצנו, ואת הזמיר הגיע. אומר רש"י, תראה, יציאת מצרים הייתה בחודש ניסן, חודש ניסן זה חודש של פריחה, הרואה יוצא בימי ניסן ורואה אילנות מלבלבים. מה אומרת הגמרא? ברור שברא אילנות טובות, בריאות טובות, לענות בהם בני אדם. נו, נפלא ביותר, את כל זה נעשה, זה פירוש הדבר. את הזמיר הגיע וכל התור נשמע בארצנו, הציפורים מצפצפות. בחז"ל הקדושים אומרים במדרש, בוא ותראה שהקדוש ברוך הוא יכל להוציא אותנו באדר, יכל להוציא אותנו באב, למה הוציא אותנו בניסן? ודווקא בניסן, למה? הזמן שלא חם ולא קר, ויש פריחה ויפה בחוץ, וציפורים מצפצפות, וזה נחמד, מוזיקה נחמד. תראה כמה הקדוש ברוך הוא חשב על כל פרט ביציאת מצרים, תראה כמה אוהב אותך, תאר לעצמך, היה מוציא אותך למדבר בתמוז אב. נו, מה היית עושה בתמוז אב? היית נחנק מהחמסין שם במדבר, נכון? היה ענני כבוד. אבל אין כל התור, לציפורים אין כוח לצפצף בתאריך הזה. כל כך חם בחוץ שהן לא מצפצפות בכלל. הקדוש ברוך הוא אומר, הוצאתי אתכם בניסן, אווירה נחמדה, הכל נחמד. יפה מאוד, זה הפסוק. הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע וכל התור נשמע בארצנו. הפסוק הבא, התאנה חנתה פגיה והכפנים שמדר נתנו ריח, קומי לך רעייתי, יפתי ולכי לך. הפסוק הבא, יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הריני את מרייך, השמיני את קולך, כי קולך ערב ומרך נווה. עד כאן הפסוקים. רבותיי, רש"י הקדוש, אחרי שהוא גומר להסביר את הפסוקים כפשוטם, אומר רש"י, כל הפסוקים מדברים על יציאת מצרים. כל הפסוקים. אבל, אם כהסברו של רש"י, הסדר היה צריך להיות שונה. בואו ניקח את רש"י. אומר רש"י, התאנה חנתה פגיה,
אלו פושעי ישראל שקלו בשלושת ימי האפלה. מה זה אנטענה חנתה פגע? בשלושת ימי האפלה, מה קרה? הקדוש ברוך הוא הרג 4/5 מעם ישראל. אם ניצלו 600,000 איש, כמה מתו? 2,400,000 איש מתו בשלושת ימי האפלה. וזה נאמר כאן בפסוק, זה מה שנאמר, התאנה חנתה פגע. והכפנים שמדר נתנו ריח, אלו הנשארים מהם, שעשו תשובה והתקבלו. עשו תשובה והתקבלו, איזה תשובה הם עשו? כתוב בחז"ל שכל אלה שניצלו, כך כתוב, האמינו בגאולה, כל אלה שמתו, לא האמינו שתהיה גאולה. לא האמינו. וחז"ל הקדושים שואלים, מה פתאום אלה מתו ואלה נשארו? אומרים חז"ל, אלה האמינו שהקדוש ברוך הולך לגאול אותם, ואלה אמרו, לא, נשאר במצרים, אין גאולה, לא תהיה שום דבר. אז אלה יצאו ואלה מתו. רבותיי, למדנו כאן יסוד נפלא. אומרים חז"ל, והכפנים שמדר נתנו ריח, אלה נושרים מהם, שעשו תשובה והתקבלו. מה ההמשך לפסוק הבא? יונתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה. חיים חז"ל, למדרש בפרשת השבוע. מה כתוב בפסוק? ויצעקו בני ישראל אל השם. חז"ל, משל למה הדבר דומה? חז"ל, משל ליונה שנץ רודף אחריה, לטרוף אותה. מה יכולה לעשות? הנץ יותר חזק ממנו. יונה היא מה שנקרא רכה מאוד, היא קלה מאוד, היא לא, אין לה כוחות. והנץ רודף אחריה לתפוס אותה ולחטוף אותה ולאכול אותה. אז היא מנסה להגיע משהו יותר לנקיקי הסלע, ולהיכנס בנקיקי הסלע, זה מה שהיא רוצה. היא הולכת להיכנס, או, מגיע רבי נוחש מגיע, מגיע הנחש שם, אומר, או, יונה, חיכיתי לה, בואי כנסי. יפה מאוד, מה היא לעשות עכשיו? יותר טוב למות על ידי נץ, או יותר טוב למות על ידי נחש? היא לא יודעת. אז מה היא עושה? עושה ככה עם הכנפיים, ואומר, זמנו של עולם, תציל אותי, מה אני יכול לעשות? נחש מקדימה, ויש לך נץ מאחורה, מה עושים? אומר הקדוש ברוך הוא, טוב מאוד, זה מה שרציתי לשמוע, שמיעיני את קולך, תצעקי, אני אעזור לך. מה הנמשל, אומרים חז"ל? עם ישראל המשלה ליונה, יונתי תמתי, כנסת ישראל המשלה ליונה. יש לך נץ מאחורה, זה המצרים, המצרים זה מאחורה, יש חיה מקדימה, זה הנחש, מהצדדים יש לך חול וחיות רעות, מה אתה עושה? חיות רעות מהצדדים, נחש מקדימה ומצרים מאחורה, מה עושים? מה אומר הקדוש ברוך הוא? יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה, הריני את מרייך, השמיני את קולך, אמר הקדוש ברוך הוא, תתפללי, תבקשי מהקדוש ברוך הוא, תבקשי, וזה מה שנאמר, ויצעקו בני ישראל השם. יוצא שמה הסדר? קודם כל צריך להיות, התאנה חנתה פגע, זה מכת בחושך, אחרי זה צריך להיות יונתי בחגבי הסלע, זה הקטע שעם ישראל יוצא ממצרים בדרכו לים סוף, והפסוק השלישי הוא בעצם הפסוק הראשון שנאמר. את הסמיר הגיע, אומר רש"י, שאתם עתידים לומר שירה על הים. איפה? הניצנים נראו בארץ, זה משה ואהרון, שהם ידאגו לכם לכל צורכיכם. את הזמיר הגיע, מה זה את הזמיר הגיע? שאתם עתידים לומר שירה על הים. עם ישראל עתיד לומר שירה על הים, אלה הדברים שיש לנו כאן. למדנו מכאן שכל תכלית יציאת מצרים, למה? לדבר אחד, לשיר שיר לקדוש ברוך הוא, זה מה שנאמר כאן. את הזמיר הגיע. הקדוש ברוך הוא מחכה לרגע הזה שעם ישראל ישיר לו שיר, את הזמיר הגיע. אומרים חז"ל, על מה שאמר בפסוק, עוזי וזמרתיה ויהי לי לישועה, אומר המצודות דוד, רצה לומר שהישועה הייתה למען הרות חוזקו ולמען ספר שבחו. פירושם של דברים, שהשירה זאת הייתה סיבה לישועה. למה הקדוש ברוך הוא עשה ישועה? כדי שלשיר לו, זו המטרה, לשיר לקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא במסכת ברכות דף י"ד עמוד ב', נוסח של תפילה להודות לקדוש ברוך הוא על יציאת מצרים. מודים אנחנו לך, השם אלוקינו, שהוצאתנו ממצרים, ובדיתנו מבית עבדים, ועשית לנו ניסים וגבורות על הים, ושרנו לך. שמעתם נוסח ההודעה? עשית לנו ניסים וגבורות על הים, ושרנו לך. מה שרנו לך? אומר רש"י, מכמוך באלים השם, יוצא שהתכלית של היציאה ממצרים, שעשית לנו ניסים וגבורות, ומה? ושרנו לך. זה התכלית, לשיר לקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שנאמרו כאן בדברי רבותינו. אם ככה, הייתי רוצה קצת לדבר על שירת הים, בעזרת השם, פסוקים שאנחנו אומרים אותם בכל יום, ובואו נלמד אותם בסייעתא דשמיא, בכמה וכמה מבטים, כדי להבין מה התרחש כאן בנושא הזה של קריעת ים סוף, שהקדוש ברוך הוא מחכה כבר 2,448 שנים לרגע הזה, שהקדוש ברוך הוא ישמע את השירה של עם ישראל, ישמע את השירה ושם יתרומם כבודו של הקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר, המלך המרומם לבדו מאז.
מאז ישיר משה התרומם שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, בוא ננסה להבין מה שחז"ל אומרים לנו, השם אלוקי גדלת מאוד, גדלת, אתה כל הזמן גדול, אבל אחרי שהוצאת את עם ישראל ממצרים, נעשית גדול מאוד. בוא ננסה להבין מה מונח כאן. בזוהר הקדוש כתוב בפרשת השבוע, שבשעה שעם ישראל אמר שירה, השירה שעם ישראל אמר, נפל עליהם נבואה על כולם ביחד, וכולם אמרו אותו דבר. זאת אומרת, 600 אלף איש, כולם נפל עליהם בבת אחת נבואה, ואמרו אותו דבר, ככה הופיע בזוהר. כולם הסתכלו בחוכמה העליונה, אומר הזוהר, וידעו הדברים נבואה, ואמרו את השירה. אמרו שירה עד ישיר משה, הכל נאמר ברוח של נבואה. שאם לא כן, אומר הזוהר, איך ייתכן שאמרו כולם את אותו מילים כאחד? איך יכול להיות שכולם אמרו את אותו מילים? השיר על השם כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים, עוזי וזמרת יב, וישוע, איך יכול להיות שכולם אמרו אותו דבר? חייב להיות שמה? שכולם נפלה עליהם נבואה ברבת אחת, וכולם אמרו את אותו דבר. ככה אומר הזוהר הקדוש פרשת השבוע. רבותיי, חז"ל הקדושים אומרים, שהדרגה הזאת של הנבואה, רבותיי, זה הרי לא פשוט. מי שלמד גמרא, במסכת עבודה זרה בדף כ', שם הגמרא לא מדברת על נבואה, הגמרא מדברת על רוח הקודש. תורה מביאה לידי זהירות, וזהירות ופרישות, ופרישות לטהרה, רשימה שלמה שחז"ל אומרים, עד שמגיעים למה? לרוח הקודש. רשימה שלמה. תוירו מביאה, רבי פנחס בן יאיר, תוירו מביאה לידי זרירו, זירו זה פריזו, זירו זה פרישות, עד שאתה מגיע לרוח הקודש. כאן בבת אחת, עם ישראל, בלי שום הכנה מוקדמת, לפני שבועיים עובדי עבודה זרה, לפני שבועיים עובדי עבודה זרה, משכו קחו לכם דרכם עבודה זרה, פתאום כל אחד אומר שירה, ומורה באצבע, ואומר הנה, הנה, זה אלי ואנבהו, הנה, הנה הקדוש ברוך הוא, בבקשה, הנה הקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות? ועוד חז"ל אומרים במדרש, בילקו שימוני ובמחילתה, על הפסוק זה אלי ואנבהו, רבי אליעזר אומר, מניין אתה אומר, שראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי ושאר הנביאים, שנאמר, וביד הנביאים אדמה, וכתיב נפתחו השמיים, ויראה מראות אלוקים. וכאן כל אחד. הוא אומר, הנה, הנה הקדוש ברוך הוא. שם הוא אומר, והבטח, נפתחו השמיים, ויראה מראות אלוקים. וכאן, אנשים פשוטי ים, רבותיי, שפחה. לא יודע להגיד לכם איפה היה שפחה בכלל, אבל נגיד המעמד הנמוך, מה שנקרא בלשון העם. כל אחד מורה באצבע ואומר, הנה אלוקים, הנה בבקשה, הנה הוא כאן לפנינו. רבותיי, אומרים חז"ל במחילתא, משל למלך בשר ודם, שהגיע למדינה, ועליו תפירה מקיפתו, גיבורים מימינו וגיבורים משמאלו, חיילים מלפניו וחיילים מאחריו, והכל שואלים איפה המלך, כולם נראים אותו דבר, מלך, בשר ודם, חיילים מימינה שמאלה, אף אחד לא נראה פה שונה, אומר, תגיד, מי זה פה המלך? הוא אחד שואל, אתה מכיר את המלך? אף אחד לא רואה. אבל אומר המדרש, כשנגלה הקדוש ברוך הוא על ים סוף, לא שאל איש מהם מי הוא המלך. שהקדוש ברוך הוא נראה, ראו אותו מול העיניים, לא אף אחד לא שאל מי המלך, ראו את הקדוש ברוך הוא, ואמרו זה כלי ואנבהו, אז ראו אותו, אף אחד לא שאל המלך. רבותיי, אומרים חמותינו, דע לך, בוא ותראה, המלאכים הנושאים את הכיסא, חיות הקודש שנושאים את כיסא הכבוד, מה הם שואלים כל הזמן? איה מקום כבודו, איפה הוא? איפה הוא? לא יודעים. מה הם אומרים? כולם אומרים, ברוך כבוד השם ממקומו, איפה שהוא נמצא, שיהיה מבורך. המלאכים שנושאים את הכיסא לא מכירים את הדמות. אומר המדרש, וכמה התחטא משה רבינו לבקש מהקדוש ברוך הוא שיראה לו איך הוא נראה? הרי נינה את כבודך. מה הוא אמר לו? אני אעבור בנקרת הצור, אשיר אותי את כפי וראית את אחוריי. אתה מדבר איתי על מה אומר המדרש? אתה מדבר על כל אחד הורה באצבע ואמר זה כלי ואנבהו. אתם יודעים מה זה המילה זה? זה מורה באצבע. אתה רואה דבר ברור, חז"ל אומרים, מוישה רבינו התנבא בזה, ושאר הנביאים התנבאו בכו. אומר חז"ל, מה ההבדל בין זה לכו? זה אספקלריה מהירה, וכו זה באספקלריה שאיננה מהירה. אומר המהר"ל דיסקין, מה ההבדל בין אספקלריה מהירה לאספקלריה שאיננה מהירה? אומר המהר"ל דיסקין, פשוט מאוד, אספקלריה מהירה, הוא אומר, זה חלון שקוף. חלון שקוף, אתה רואה כל מי שעובר, אתה רואה? יש חלון שהוא לא שקוף, הוא חלב. יש כזה חלב. אתה רואה מישהו שעובר שם, אבל אתה לא יודע מי הוא. אתה רואה מישהו שעובר, אתה לא יודע מי. ככה זה הפשט ההבדל בין אספקלריה המהירה לאספקלריה הנר של המהירה. רבותיי, כל אחד מורה באצבע ואומר, זה כלי ואנבהו, אתה יכול לראות בבקשה? הנה, הנה, תראה, זה הקדוש ברוך הוא. ופה כל אחד אומר, זה כלי ואנבהו, לדרגה של משה רבינו בתוך שבועיים. איך יכול להיות דבר כזה? אבל זה מה שכתוב כאן מחז"ל.
משה רבינו מתחנן לקדוש ברוך הוא, הרי נעד כבודך, תראה בנקרת הצור, וכאן בבת אחת כולם התרוממו, הקפצה להיות בדרגה כזאת שכל אחד מורה באצבע. ממשיכים חז"ל ואומרים, כל זה עכשיו, עכשיו אמרנו רק פעם אחת זה כליוון והוא, אבל בעזרת השם לעתיד לבוא, אומרים חז"ל, נגיד פעמיים. למה נגיד פעמיים? שנאמר ואמר ביום ההוא, הנה אלוקינו זה, קיווינו לו, ויושיענו, זה השם קיווינו לו, נגיד לה ונשמחה בישועתו. והגמרא בתניא אומרת, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מאכול הצדיקים, וכל אחד מורה באצבע, הוא אומר, זה אלוקינו, הנה, מורה באצבע. זה פירוש הדבר, העניין הזה של זה. רבותיי, לא רק מבוגרים, אומרים חז"ל בגמרא במסכת סוטה, גם ילדים ראו את הקדוש ברוך הוא. הדרש רבי יוסי הגלילי, בשעה שעלו ישראל מן הים, נתנו עיניהם לומר שירה, וכיצד אמרו שירה, עולל מוטל על ברכי אמו, תינוק על הברכיים של אמא שלו, ותינוק יונק משדי אמו, כיוון שראו את השכינה, עולל מגביה צווארו, ומרים את הראש לראות את הקדוש ברוך הוא, ועולל, אומרים חז"ל, ותינוק שמע דד מפיו, ואמר זה כליוון והוא, שנאמר, מפי עוללים ויונקים יסד את העוז. יוצא שכמה תינוקות של ברית אברהם הם הצביעו. עד כדי כך אומרים חז"ל, היה רבי מאיר אומר, אפילו עוברים שבמאי מעם, תינוקות שבבטן אמרו שירה. איך יכול להיות? שואלת הגמרא. אומרת הגמרא, הבטן של האישה נהיה שקוף, וראו את הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך, דברי חז"ל. רבותיי, הקדוש ברוך הוא עושה הפיכת עולם. עוברים במאי מעם, יצביעו על הקדוש ברוך הוא. תינוקות יראו, מראה של זה כלים ענווהו, במראה באצבע. איזה דרגת נבואה של להורות באצבע דרגתו של משה רבינו, שבחינת זה הדבר אספקלרי המהירה. רבותיי, מצאתי דובר פלא בספר שמן ראש, הוא אומר דבר גאוני בסייעתא דשמיא, בוא נלמד אותו. האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו, בפרשת שמות, בפרשת וירא סליחה, בפרק ו', שואל שאלה שרבים רבים מהמפרשים מנסים להבין את דברי האור החיים הקדוש. שם בפרק ו', הקדוש ברוך הוא מבטיח, יש מופיעים ארבע לשונות של גאולה, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, והקדוש ברוך הוא מבטיח לעם ישראל שהוא יביא אותם בעזרת השם לארץ ישראל. בואו נקרא את הפסוקים, פרק ו', פסוק ו'. לכן אמור לבני ישראל, אני השם, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים, וידעתם כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. והבאתי אתכם אל הארץ, אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם וליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם, מורשה, אני השם. שואל אור החיים הקדוש, בואו נקרא את הדברים בפנים. קשה, כי דברי כל עליון דברו טהור, כי יוצא מצרים הם הנכנסים לארץ. קדוש ברוך הוא הבטיח לכל אלה שיצאו ממצרים, שיבואו לארץ ישראל. ולא מתינו שכך היה. זה לא קרה. קדוש ברוך הוא מה אומר? והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, והבאתי אתכם. הקדוש ברוך הוא הבטיח שהוא יביא אותנו. שואל אור החיים הקדוש, איפה הוא הביא? ולא מצאנו שכן היה. אלא את מי הוא הביא? את בניכם הביא שמה. כמו שנאמר בפרשת דברים, וטפכם אשר אמרתם לבז יהיה. ובניכם אשר לא ידעו היום טוב ורע, המה יבואו שמה, ולהם אתננה, והם ירשוע. אבל כל הדור שהיה במצרים, מבין 20 שנה ומעלה, נפלו פגריהם במדבר, כמו שנאמר, במדבר הזה יפלו פגריכם, וכל פיקודיכם לכל מספרכם, מבין 20 שנה ומעלה, אשר עלינותם עליי. ותגדל הקושייה של אור החיים הקדוש. למה שאמרנו, שנשבע הקדוש ברוך הוא על כל הדברים האלה, שאמר לכן, ואמרו חז"ל, אין לכן, אלא לשון שבועה, ואיך ייתכן חס וחלילה, שהקדוש ברוך הוא לא יקיים שבועתו. כך שואל אור החיים הקדוש, הבטחת שאתה מביא אותם אל הארץ, לא קיימת את ההבטחה. ונראה, כותב אור החיים הקדוש, תירוץ מדהים, שהמפרשים כולם מדברים על זה, אולי פעם נדבר על זה. ונראה כי מקור החוכמה, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו לעד, מקבל תואר, מקור החוכמה, שמעתם? נתחכם על קושייה זאת. הקדוש ברוך הוא ידע שתשאל את השאלה הזאת. לכן, קודם אומרו והבאתי אתכם, כתוב וידעתם כי אני השם אלוקיכם המוציא אתכם. פירוש הוא תנאי נתן הקדוש ברוך הוא. מתי הבאתי אתכם? אם לא תנעצו את הקדוש ברוך הוא. אבל אם תנעצו את הקדוש ברוך הוא, לא תבואו. לכן הוא אומר מה התנאי?
כי אני השם אלוקיכם, שתקבלו עליכם עול מלכות שמיים. אבל במרגלים, אומר אור החיים הקדוש, עד אנה ניעצוני העם הזה, ועד אנה לא יאמינו בי, שלא עמדו בתנאי זה וניעצו את השם, ומעתה בטלה השבועה הראשונה. אם ככה יוצא, שהקדוש ברוך הוא רצה לקיים, כל מי שנעץ את השם בחטא המרגלים לא נכנס, כל מי שלא נעץ נכנס, עד כאן דברי אור החיים הקדוש. בא הספר שמן ראש, הוא אומר, לו לזה מסתפינה, כמובן, אור החיים הקדוש אומר, קודש קודשים, אור החיים הקדוש שמו בישראל. נו, אז מה עושים? הוא אומר, אני רוצה לומר תירוץ, והתירוץ שלו מאוד מאוד יפה, והתירוץ הזה מתרץ גם רש"י נוסף, הרש"י נמצא בפרש השלח. רש"י כותב שיש לנו ארבע כנפות בציצית, וכמה יש לנו בכל כנף? יש לנו ארבע חוטים, ארבע חוטים נותנים, כשאתה מקפל אותם נהיה שמונה חוטים. שואל שם רש"י, למה שמונה חוטים? אומר שם רש"י, כנגד שמונה ימים, מהיום שבו יצאנו ממצרים עד שעברנו את הים. וכולם שואלים, איזה שמונה ימים? קוראים לזה שביעי של פסח, לא שמיני של פסח, איזה שבעה ימים? אז כותב הדעת כלים בעלי התוספות, כותב הצוותי חכמים, מה התשובה שהם אומרים? מתחילים לספור מהרגע שהתחילו לשחוט את קורבן פסח. ממתי שחטו את קורבן פסח? ביום י' בן ארבעים. אם נחטו אותו ביום י' אחרי חצות, הדבר דבר כבר אז עכשיו היום הזה, אז זה כבר יום לפני פסח, ביחד זה שמונה ימים. זה התשובה שכולם עונים, נפלא ביותר. אומר הספר שמן ראש, דבר נפלא ביותר. בעזרת השם, בשבוע הבא, פרשה סיטרוי, נקרא בתורה בפרק י' פסוק ד', ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. מה זה ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי? אומר פשוט מאוד, אומר התרגום יונס בן עוזיאל, הקדוש ברוך הוא הטיס את עם ישראל בטיסה, טיסת לילה אחד, ממצרים להר המוריה. אכלו שם קורבן פסח וחזרו בחזרה לרמסס. תסתכלו תרגום יונתן בן עוזיאל, פרשת שבוע הבא, עם ישראל כולו יצא בטיסה מהירה ממצרים, מרעמסס, להר המוריה. מה יש בהר המוריה? בית המקדש, אכלו קורבן פסח. ראיתי אחד שכותב, לא יודע מה המקור שלו, הוא כותב שלכן אומרת התורה, וככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם, מקלכם ביותכם. אומר, מה זה הדגש הזה? מה חשבת? איפה נשים את הנעליים? על הראש? מה אתה רוצה להגיד לי? נעליכם ברגליכם. בדרך כלל, אנשים הולכים נעליים, אלא אם כן הם זורקים את זה למישהו, אבל באופן עקרוני, המושב שלו על הרגל, מה זה נעליכם ברגליכם? הוא אומר שהקדוש ברוך הוא אמר, לא להוריד נעליים עד שחוזרים. למה שיורידו נעליים? אומר פשוט מאוד אוהב, והולכים להר המוריה, ובהר המוריה אסור ללכת עם נעליים. אמר הקדוש ברוך הוא חד פעמי, בבקשה לא להוריד נעליים. אתם מגיעים בבקשה בטיסה, הלוך ושוב, לא להוריד נעליים. זה לא מטוס אל על, זה מה שנקרא, זה על ענני כבוד, ואתם נוסעים על כנפי נשרים, לא לחלות נעליים גם בהר המוריה. יוצא שמה? על פי מה שכתוב כאן, היינו בהר המוריה וחזרנו בחזרה, כך כתוב בתרגום הנוסם נוזיאל. נפלא ויותר. עד כאן הדברים. אומר הספר שמן ראש, למה הקדוש ברוך הוא עשה את הטיסה הזאת? מה זאת אומרת? למה? היינו בית המקדש, מה? מכאן משמע רבותיי, רק תירוץ לאור החיים הקדוש. מה שואל אור החיים הקדוש? מה הוא שואל? רק הקדוש ברוך הוא הבטיח להביא אותנו אל הארץ, והוא לא קיים. מה התשובה? הוא קיים. למה הוא קיים? על פי התרגום הנוסם בן עוזיאל, היינו יום אחד כמה שעות בירושלים וחזרנו. גם מוישה רבינו על פי התירוץ הזה, גם מוישה רבינו ואהרון הכהן נכנסו לארץ, היו כאן בארץ כמה שעות, ויצאו בחזרה. אמנם לא קיימו את מצוות הארץ הזאת, מצוות התלויות בארץ, אבל הוא היה בארץ נפלא. אומר הספר שמן ראש, אני רוצה לומר לך תירוץ. אתה יודע למה הקדוש ברוך הוא לקח אותנו הלוך חזור? דבר נפלא. כתוב בחז"ל שנבואה לא שורה בחוץ לארץ על נביאים, היא שורה רק בארץ. תשאלו אותי, אז איך משה רבינו התנבא במצרים? הרי הוא לא היה בארץ ישראל. איך הוא התנבא לפרוי ואמר יבוא המכה הזאת? את השאלה הזאת כבר שואלים רבים. ראיתי אחד שאומר תירוץ מאוד מעניין, והתירוץ שהוא רוצה לומר, שמשה רבינו איפה שהוא התנבא, היה לזה דין של ארץ ישראל. למה? כי עיקר הנבואה שלו הייתה בגושן. גושן, הרי פרעה נתן מתנה לשרה אימנו. אז המקום הזה היה לו דין של מובלעת במצרים, כמו שגרירות. שהשגרירות הזאת יש לה טריטוריה נפרדת, גושן דינה כארץ ישראל. אז אם דינה כארץ ישראל, אז משה רבינו שהתנבא, התנבא איפה? התנבא בגושן. אבל ידוע שהנבואה הראשונה שלו הייתה דווקא בהר סיני, לא לפני גושן. טוב, יש לנו שאלה ממשה רבינו. חז"ל הקדושים שואלים, איך יחזקאל הנביא התנבא בבבל?
איך הוא התנבא בבבל? מה אומרים חז"ל? אומרים חז"ל, קודם כל הוא התנבא איפה? בארץ ישראל. אחרי שהיה בארץ ישראל, הוא התנבא בחוץ לארץ. אבל גם בחוץ לארץ אי אפשר להתנבא בכל מקום. איפה אפשר להתנבא בחוץ לארץ? חז"ל, בחוץ לארץ אפשר להתנבא על הים, על הנהר. שם אפשר להתנבא, ולכן הנבואה שלו הייתה על נהר כבר. נהר כבר, שם הייתה נבואה, שם אפשר להתנבא. על המים, מקום טהרה, שם אפשר להתנבא, הכל בסדר גמור. אם ככה, איפה מתחילה נבואה? יונה הנביא, איפה התחיל להתנבות? איפה? בשמחת בית השואבה, כך כתוב בחז"ל. באמצע שמחת בית השואבה, נשב על הרוח, פתאום קיבל נבואה, ואז הוא אמר, אני לא רוצה להתנבא לנינווה. מה הוא עשה? הוא ברח. אז אני חושב שברח תזן בחוץ לארץ, היה בטוח שבחוץ לארץ אין נבואה. חז"ל, לא, יש נבואה. אין נבואה למי שמתחיל בחוץ לארץ, אבל מי שבא מארץ ישראל והתנבא פה, ממשיך הלאה גם לאחר מכן. יוצא שמה? שעם ישראל התנבא, הנביאים התנבאו קודם כל בארץ ישראל, ומשם עברו לחוץ לארץ. שואלים ככה, הספר שמן ראש, שאלה יפה. אם אתה אומר שלצורך נבואה צריכים קודם כל להיות להתנבא, איפה? בארץ ישראל. אז איך יכול להיות שכל עם ישראל היו נביאים? איך כולם קיבלו נבואה ושרו ביחד שירת הים? הרי צריכים להיות קודם כל איפה? בארץ ישראל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח אותם בליל הסדר לארץ ישראל. הם התנבאו כאן בארץ ישראל על בית המקדש. אחרי שהתנבאו על בית המקדש, אפשר לקחת אותם אחרי זה לים ושם להתנבא גם בחוץ לארץ. איך בחוץ לארץ? על הים, כמו נהר כבר. אז מילא הכל היה, עד כאן הדברים באופן נפלא. אומר הספר מקדש הלוי, על פי זה אפשר להבין טוב מאוד. למה חוטים שמונה? הוא אומר, כנגד היום הזה שטסנו מארץ ישראל למצרים, גם זה נחשב כיום. ואז הם אלינו שמונה ימים עם הטיסה הלוך ושוב למצרים. כך כותב הספר מקדש הלוי, תירוץ נוסף. טוב, אחרי שראינו את כל היסוד הזה, אני רוצה ברשותכם ללכת לעוד כמה וכמה שאלות, לפני שנרד להוריד את התשובה בבת אחת. רבותיי, עם ישראל נקרא בשם עבריים, נכון? הוא נקרא בכמה, נקרא בעזרת השם עוד שבועיים פרשת משפטים, כי תקנה עבד עברי, כך הוא נקרא. איך אמר יוסף? כי גנוב גונבתי מארץ העבריים. יפה מאוד. יש מושג של עברי. יונה אמר, מה יונה אמר? עברי אנוכי. פירוש דבר, אפילו הלחינו על זה שיר. יופי, בראבו. עברי אנוכי, למי שלא זוכר מה אמר יונה. טוב, רבותיי, יש עברי. למה קוראים, שואל המהר"ל בגבורות השם, פרק ס"ח, למה קוראים לנו עבריים? למה? אז מי שמאברום עברינו נקרא עברי, כי כל העולם מן העבר האחד ומן העבר השני, אבל למה אנחנו נקראים עבריים? למה קוראים לנו עבריים? אומר המהר"ל, כי עברנו את ים סוף. היות ועברנו את ים סוף, קוראים לנו עבריים. שמעתם? עבריים כי עברנו את ים סוף. מה קרה? בשביל זה צריך לקרוא לנו, עברנו את ים סוף. שווה לקרוא לנו עבריים? זה השם שלו, עבריים, מה קרה? הנס הזה, נכון, נס גדול, עברנו את ים סוף. זה שווה להנציח את עם ישראל בשם עבריים? ודאי שהדבר הזה מחייב ביור. טוב, רבותיי, בואו נלך לעוד כמה שאלות ונסכם את הדברים. רבותיי, הפעם היחידה בתפילה שאנחנו אומרים שתיים מקרא ואחד תרגום, זה בשירת הים, נכון? אומרים כל יום שירת הים. יש לנו שתיים מקרא ואחד תרגום. איפה? אנחנו אומרים, השם ימלוך לעולם ועד, השם ימלוך לעולם ועד, ומה הסיכום של זה? השם מלכותי קיים לעולם ולעולמי עולמיה. אז יש לנו שניים מקרא ואחד תרגום. עכשיו אתם רוצים לשאול את הילדים בשבת שאלה, איפה יש לנו בתפילה שתיים מקרא ואחד תרגום? אז יש לך פעמיים השם ימלוך לעולם ועד, ופעם אחת, למה אומרים את זה? למה יש שתיים מקרא ואחד תרגום? מה קרה? מה קרה? התשובה היא, כי רוצים להודיע שכאן נגמר שירת הים. שירת הים, אתה כופל אותה ואומר שתיים מקרא ואחד תרגום, לומר, עד כאן שירת הים. זהו, כאן זה נגמר. יפה מאוד. טוב, עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. כמה פסוקים יש בשירת הים? כמה פסוקים יש? 18. יפה מאוד. אחד אמר לי 100. זה נראה לו כזה ארוך. 18 פסוקים, זה הכל. 18 פסוקים, זה מה שיהיה בשירת הים. מאז ישיר, עד השם ימלוך לעולם ועד, 18 פסוקים, זה הכל. כי בא סוס פרעה ורבו פרשה בים, זה כבר מה שנקרא, זה הסיכום. השם ימלוך לעולם ועד, זה הסיכום, 18. אומרים חז"ל במדרש לקח טוב, למה תקנו לנו 18 ברכות בתפילת העמידה, כנגד 18 פסוקים שבשירת הים. לא פחות ולא יותר. 18 פסוקים בשירת הים,
יש לך כנגד זה תפילת עמידה, אם אתה רוצה תצרף קיבסוס פרו, כנגד ולמלשין אם אל תהיה תקוו. בוא, אז יש לך כאן 18 ברכות. רבותיי, הבנו, אנחנו בעזרת השם ניגשים להתפלל תפילה, תדע לך שה-18 ברכות, חזל אומרים, כנגד 18 חוליות שבשדרה, כנגד תפילת חנה, יש הרבה, אבל יש לנו כאן דעה נוספת כנגד התפילה הזאת. רבותיי, אני רוצה להביא לכם שאלה יפה מאוד. את השאלה הזאת ראיתי בדברים של רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, קדושס לוי, בפרשת השבוע, דבר שהוא פלא פלאי פלאות, מה שהוא כותב. רבותיי, הוא שואל שאלה, ואחרי זה ראיתי שמביאים את זה בשם מדרש, אני לא מצאתי את זה במדרש. הפריון של הרב גנצריד מביא את זה בשם פענח רזה, שהפענח רזה מביא מדרש. טוב, בוא נראה. מה כתוב? רבותיי, שואל הספר קדושת לוי, שאלה יפה. מוישה רבינו וכל ישראל אמרו השם ימלוך לעולם ועד. כתוב בחזל, שאם היו אומרים השם מלך עולם ועד, היינו כבר אחרי הגאולה. מה הם אמרו? השם ימלוך. בעתיד הוא ימלוך. למה בעתיד? השם מלך. מה אתה אומר השם ימלוך? נו, עד כדי כך שהתרגום הרשה לעצמו לשנות. מה הוא אמר? הוא אמר, השם מלכותי קיים לעולם, הוא לא אמר, יתקיים. הוא אמר, קם עכשיו, הוא מלך. כאן תרגום בא תיקן את זה, אמר, לא להגיד, ימלוך אלא קיים, יפה מאוד. רבותיי, אומר הספר קדושת לוי, דבר נפלא. רבותיי, בוא נלמד הלכה בשולחן אורך. איש כי ידור נדר לשם, או ישבה שבועה לסור יסר הנפשו, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. אומרת הגמרא, כשאתה נודר נדר, אל תוציא מהפה שלך את המילה להשם נדר. אלא איך תנדור? נדר להשם. אל תגיד להשם נדר. אלא מה? נדר להשם. קודם כל תגיד את המילה נדר, אחרי זה תגיד להשם. למה? אומרת הגמרא, שמה הוא יגיד להשם, והגיע זמנו להסתלק מן העולם. ואז יתברר שמה הוא אמר? שם השם לבטלה. אבל אם הוא יגיד נדר להשם, אז הוא קודם כל אמר נדר, אז אפל מה? לכן אתה אומר ברוך השם, אתה לא אומר השם ברוך, אלא ברוך השם, קודם כל תגיד ברוך, אחרי זה השם. לכן גם אומרים שאתה אומר שולם עליכם, השם איך עליכם שולם, כך מופיע במפרשים. טוב, יפה מאוד, אז לא מקדימים. שולם ביצחק מברדיצ'וב, שאלה עצומה, איך עם ישראל נופלת עליהם נבואה, וכולם בבת אחת מה אומרים? השם ימלוך לעולם ועד. ומה יקרה אם יגידו השם וכולם ימותו? אמרו כולם שהם שמעים לבטלה, אז איך צריך להגיד? כדי אומר דוד, כמו שאמר דוד המלך. מה אמר דוד המלך? ימלוך השם לעולם, אלוקייך ציון לדור ודור, הללויה. הוא פתח בימלוך, ואחרי זה, לא אתה אומר השם ימלוך לעולם ועד. ואם תמות, ככה שואל, קדוש הסבי, דבר נפלא. טוב, אז בספר הפריון, הוא מביא בשם ספר פעני אחרזה, שאומר שזה מדרש, הוא אומר תשובה יפה. הוא אומר מה? כאשר אומר דבר נפלא, כאשר אתה ממקם את הקדוש ברוך הוא, צריך לראות מה לפניו, מה לאחריו. בשירת הים, הפסוק שבא אחרי זה מה הוא? כי בא סוס פרו. אם הסוס, זה הפסוק הבא, רצו להרחיק את שם השם מהסוס, אז פתחו בהשם ימלוך לעולם ועד. אם הוא כותב ימלוך השם, אז רוצה שאתה מקרב את השם לסוס, רצו להרחוק את השם מהסוס. אבל אצל דוד המלך, מה כתוב פסוק קודם? ודרך רשעים יעבד, ימלוך השם אלוקי ציון. לא רצו לשים את השם ליד הרשעים, אז מה אמרו? דרך רשעים מעוות, ואחרי זה ימלוך השם, קודם כל רשעים, ואחרי זה ימלוך השם. כך אומר הספר הפריון, תשובה נפלאה. בא רב לוי יצחק מברדיצ'וב, זכותו תגן עלינו, ואומר דבר פלא, רבותיי, אחת תשובה מצוינת ואחת פצצה. תשמעו, מה אומר הקדושת לוי? הוא אומר, דוד המלך אמר ימלוך, כי זה התערותא דלתתא. התערותא דלתתא. כנסת ישראל במימה קריאת ים סוף, אמרו השם ימלוך לעולם ועד. כי כל היציאת מצרים הייתה התערותא דלילה, הכל מלמעלה. אז השם, ההתעוררות הייתה שלו, והיות ההתערותא הייתה שלו, אמרו השם ימלוך לעולם ועד, כי זה ההתערותא דלילה. אצל דוד המלך, מה זה התערותא דלתתא? אז לכן הוא אמר, ימלוך השם. זו תשובה נפלאה של הקדושת לוי. הנה, הוא נתן את התשובה, רבותיי, פלא פלאי פלאי הפלאות של העולם. אומר הקדושת לוי, רבותיי, עם ישראל יצא ממצרים, פסקה זוהמתן. אין זוהמה. אתם זוכרים את האלשך? שדיברנו על האלשך לפני כמה פעמים דיברנו.
שואל האשך הקדוש, על מה ירדנו למצרים? מה עשה השם ככה? לקדושים אשר בארץ הם, יעקב ובניו ירדו למצרים, על מה ירדו? מה אמר? חטא אדם הראשון, בא נחש והטיל זוהמה בחווה, והזוהמה הזאת צריכים לקרות אותה. שואל הנתיבות שלום מסלוני, אברהם אבינו שומע שאנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, אומר, מה? הלך להשמיד אותם. אולי 40, אולי 50, אולי 45, אולי 40, אולי 30, אולי 20, אולי 10. מנסה להציל, את מי אתה הולך להציל? את מי? את הג'וליקס האלה בסדום, שלוקחים אישה אחת, מורחים אותה בדבש ושמים אותה, כבר דאש יותר טוב. הם מורידים הראש בבת אחת, מה אתה מורח גברת עם דבורים שיעקצו אותה שמה? איזה מין שיגעון זה? מהקושבוך רק את הקטה של אותה אישה שכבר פלוטית, ביתו שלו, שנתנה אוכל לעני, מרחו אותה בדבש, שמה אותה לחומה. אומר אברהם, אמרו שלם, תבדוק, אולי יש שם כמה צדיקים, אולי. אומר, צדיקים, תגיד לי, יש צדיקים בסדום? מה, מה, לא הבנתי, זה הצדיקים? איזה צדיק, אתה לא רואה מה הסחורה? אולי 40, אולי 50, מה אתה מנסה כל כך הרבה? אברהם אבינו, אומר לו הקושבוך הוא בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר אזרחה בארץ עולהם, ועבדו מינו אותם 400 שנה. אומר אברהם אבינו, אולי 300? לא. אולי 250? בשחור. בלי מעם. לא! 400, מזל וברכה, זה עסקת חיים, סגור. שואל הנתיבות שלום מסלוני, מה? למה אתה לא שואל? אולי פחות. אולי 350, אולי 400 סוגר, אומר, מה זה? אומר הנתיבות שלום מסלוני, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, תדע לך, לנקות את הזוהמה הזאת כדי לצאת ברכוש גדול, כדי לקבל תורה, צריכים לעבור ניקוי של 400 שנה עם עבודת פרך. תגיד, אפשר פחות? אתה בא ניקוי יבש, דניאל צ'יק ברחוב הרב שח, ואומר שלה, בבקשה, חליפה לניקוי, כמה זמן? אומר, אם תביא עד 10 בבוקר, 5 אחרי צהריים מוכן. אפשר, אני בא ב-10, אפשר להביא ב-12 מוכן? אומר, יכול להיות, אבל חצי מכנס יצא לבן. אתה רוצה הכל שחור? תביא ב-10, קבל ב-5, אין חצי תהליך. אומר, הכל בוח, זה 400 שנה, אין חצי זמן. אומר, נו, אבקש פחות? זה הזמן. אז איך יצאנו יותר מוקדם? איך יצאנו? קושי השעבוד ישלים, 6 בקרס 1, שמו יותר חומרי ניקוי, יצאנו מוקדם. אומר הנתיב, אומר הקדוש הסלוי, עם ישראל יצא מצרים, פסקה זו המתן. אומרת הגמרא, שבת קופן וב, עם ישראל שעמד למרגלות הר סיני, פסקה זו המתן. אז מה? אז הם נעשו קדושים ותורים. אומות העולם שלא היו בהר סיני, לא פסקה זו המתן. אומר הקדוש הסלוי, אתה יודע מתי פסקה זו המתן? זו המתן פסקה ברגע שיצאו ממצרים. יצאנו ממצרים, יצאנו נקיים. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל תורה. מה כתוב על התורה? חרות על הלוחות. אל תקחי חרות, אלא חירות. חירות ממה? מלאך המוות. חירות מן האיסורים, חירות מן המחלות. זה החירות. יוצא, אומר הקדוש הסלוי, שברגע שיצאנו ממצרים, כבר אין זוהמה. אם אין זוהמה, אז זה חירות ממלאך המוות, חירות מן האיסורים, חירות מן הכל. אם יש חירות ממלאך המוות, אז אין לך בעיה להגיד, השם ימלוך לעולם ואין. למה אסור לך להגיד נדר להשם? למה להשם נדר? כשם אתה תגיד להשם ותמות. אבל אם הקדוש ברוך הוא אמר, שאני אמרתי אלוקים אתם, ובני עליון כולכם, יותר לא תמותו. אם לא נמות, אז אפשר לומר, השם ימלוך לעולם ועד. אומר מזה שאמרו השם ימלוך לעולם ועד, והקדימו את שם השם קודם, זה סימן שמה? שעם ישראל התנקה מהזוהמה, והגיע למעמד הסיני נקי, לכן אפשר להגיד, השם ימלוך לעולם ועד. עד כאן הדברים הנפלאים של הקדוש הסלוי. טוב, לאחר שגמרנו את כל זה, אני רוצה להיכנס לנושא, רק השעה קצת מאוחרת, נאמר אותו בקצרה, ממש, אין לנו את הזמן יתר על המידה. מבטיח שבעזרת השם נדבר על זה בהרחבה גדולה. רבותיי, אנחנו נקרא בעזרת השם בהפטרה בפרשת השבוע שירת דבורה. שירת דבורה צריכה שיעור, זה לא כבדרך אגב שירת דבורה. שירת דבורה זה שיעור. אם אתם זוכרים, דיברנו על פרק ד', דיברנו בפרשת סמואל, שמיעל וסיסרא יצא רבי עקיבא. אם אתם זוכרים, היה שיעור שלם על רבי עקיבא שיצא מיעל וסיסרא, וזה העבודה של יום הכיפורים. הזכרנו איזה דברים נפלאים ביותר. רבותיי, מי זאת יעל? מי סליחה, מי זאת דבורה? דבורה הייתה נביאה, ושבתה ישראל את אשכות הארץ 40 שנה. יפה מאוד, ישבה תחת התומר, אוטוטו טו בשבט בעזרת השם. תומר, תמרים, מג'הול, 70 תמרים. נו, הכל אפשר להכניס בתוך, אם אתם רוצים. יופי, בראבו. רבותיי, אני רק רוצה לשאול שאלה אחת פשוטה. מי זאת דבורה? מי זאת דבורה? דבורה הייתה אשת לפידות, הייתה אשתו של ברק בן אבינועם, כל הדברים ידועים ומפורסמים. יופי,
אני רק רוצה לעמוד על דבר אחד שכתוב בחז"ל. כותב הזוהר הקדוש, והדברים מופיעים בסדר הדורות, על השם של דבורה. כותב הספר, כותב הזוהר הקדוש. אתה יודע מי זו דבורה? משה רבינו שר, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם, ויאמרו לאמור. כל היהודים שרו. אדם אחד בכל תבל, יהודי אחד לא שר. יהודי אחד, מבוגר, לא שר. כולם שרו. רק אחד לא שר. קוראים לה ציפורה. ציפורה אשת משה, הייתה במדיין אצל אבא שלה. הייתה אצל אבא שלה. מה שמועה שמה הוא באה? קריאת ים סוף, מלחמת עמלק. איפה הייתה ציפורה? שלחו אותה בחזרה, הביתה, כי אמר לו אהרון, מה אתה מביא אותה? לא מספיק צרות יש פה. שלח אותה הביתה, יחד עם שתי הילדים, מי? גרשום ואליעזר, היו שמה. כולם אמרו שירה, וציפורה אשת משה לא אמרה שירה. באה ציפורה ואמרה, ריבונו של עולם, אני מבקשת, אני גם רוצה לשיר שירה את שירת הים. אז ישיר משה ובני ישראל. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו ניתן לך. מתי ניתן לך? ותשר דבורה, וברק בן אבינועם. מי זו דבורה? אומר הזוהר הקדוש, נשמתה של ציפורה נכנסה בדבורה. נו, שניהם בעלי כנף, זה ציפור וזה דבורה. אתה יכול לקשר בשניהם, והיא נכנסה ציפורה בדבורה, וברוך השם, שר השירה, ותשר דבורה, הנשמה של ציפורה נכנסה בדבורה. טוב, נפלא ביותר. אתם רוצים המשך? בעזרת השם שיעור בפני עצמו. נשאיר את זה בצד. בוא נלך הלאה. הילדים היו קטינים. מבוגרים. טוב, עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה ללכת רק בנקודה אחת. בחז"ל הקדושים מופיע מה הקשר שיש בין ההפטרה הזאת לבין ההפטרה בין הפרשה. איפה הם מתחברים? נכון, כאן שער עם ישראל, כאן שער הדבורה, משה רבינו, דבורה, הכל בסדר גמור, הכל נכון. אבל מה הקשר? למה אני שואל מה הקשר? כי בעזרת השם עוד חודשיים, אני מבין שכבר קניתם אגדות של פסח, אם לא, יוצא מהדורה חדשה של ברוך יומרו, אז בעזרת השם תוכלו לקנות את זה מחדש. אתם תתחילו ללמוד את האגדה של פסח. בשביעי של פסח, מה קוראים בתורה? מה קוראים? מה קוראים? אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם, ויאמרו לאמור. נכון, זאת השירה ששרים, בעזרת השם נשיר אותה. בשביעי של פסח, כולנו תקווה שיהיה בירושלים. מה מפטירים בשביעי של פסח? מה מפטירים? שירת דוד. למה שירת דוד? למה לא השירה הזאת? למה? מה לא טוב פה? ואתה שר דבורה, מה קרה? לא טוב? לא, שירת דוד. אם שירת דוד מתאים למה? בשביעי של פסח לא יתחילה פה שירת דוד. למה כאן אתה שר דבורה ושם אתה שר דוד? שניהם מתחילים בדלת, אבל למה? מה מונח כאן? טוב, רבותיי, צריך לדעת מה מונח כאן, מה עשות, למה כאן הפטרה כזאת, למה הפטרה כזאת. דברים נפלאים ביותר. אני רק רוצה לעמוד על נקודה אחת, מבלי להיכנס לזה. תאמינו לי, שיעור בפני עצמו נקדיש לעניין הזה ברצות השם יתברך. ייתן לכולם חיים ארוכים, ניתן שיעור שלם על שירת דבורה. רבותיי, דרך אגב, כתוב בזוהר הקדוש, למה היא זכתה באמת להתגלגל? או כתוב בזוהר הקדוש, ומופיע בסדר הדורות, בית אלפים תפרש למדבר, ובזכות שמעלה ציפורה את בנה, שנאמר ותיקח ציפור הצור ותיכרות עולת בנה, זכתה לבוא בדבורה ואמרה שירה. וזה מה שנאמר בפרוע הפרעות בישראל. מה זה בפרוע הפרעות? בזכות הפריעה של המילה שעשתה ציפורה, היא זכתה והתגלגלה בתוך דבורה ושרה את השיר. כך מופיע בזוהר, הדברים טובים בסדר הדורות. רבותיי, חז"ל הקדושים שואלים, מה מפטירים את ההפטרה הזאת? מה מפטירים את ההפטרה? אני אומר בקצרה. גמרא פסחים קי"ח. אומרת הגמרא פסחים קי"ח, בשעה שהעם ישראל עבר כבר את ים סוף, ועם ישראל עומד למרגלות הים, ורואה את המצרים, אחד כמו קש, אחד כמו עופרת, המוחמד שלו עולה, יורד, עולה, עושה ככה, אומר יופי, עוד פעם, עוד פעם, וככה היהודים הפסוטים עומדים שם על הנהר, על הים, וזה קופץ, וזה עולה, וזה המוסטפה שלו, וזה המוחמד שלו. היה מצב, ברוך השם, כולם ראו, ושמחה גדולה הייתה, יופי, בראבו. נגמר הקריאת ים סוף, והמצרים שם משתוללים, פתאום היהודים נכנסו ללחץ. באים למשה רבינו, כל הפרנואידים, אומרים לו, תשמע,
כמו שאנחנו יתנו מפה, נכנסנו פה, יתנו פה, המצרים, יש להם מנהרות תת-קרקעיות. הם יבואו מלמטה, ויקפצו עלינו מאחורה. פחד אלוקים, מפחדים. מפחדים! אמר הקדוש ברוך הוא לשרוי של ים, אומרת הגמרא, הוא פנה לשר של הים, ואמר בבקשה ממך, זרוק אותם ליבשה! מה זה זרוק אותם ליבשה? מה אכפת לך שימותו ויקזרו? אמר, לא, לא, אני רוצה, תוציא אותם חיים. חיים ביבשה. לא מתים! חיים! אומרים חז"ל, היו מפרפרים כל הלילה. תפתחו מסכת שמחות. כל הלילה. וכל יהודי מכיר את המצרי שהכניס לו מכות. אתה רואה, זה המוחמד הכניס לי מכות, זה המוסטפה, זה הפרוק, כל אחד הורה באצבע. אם אתם זוכרים, דיברנו בשנת תשע"ה. דיברנו על כך. למה הקדוש ברוך הוא עשה שהוציא אותם חיים? אתם יודעים מה כתוב בחז"ל הקדושים? שכל יהודי יצא ממצרים עם כלב. כך כתוב בחז"ל. עם כלב. חשבתי כלב, איזה פינצ'ר קטן, משהו. מה פתאום? כל אחד יצא עם רוטוויילר, עם אמסטף, כאלה D9 גדולים. אורקו קרורבוי, כזה משהו רציני. בקיצור, מה הם עשו? שהמצרים נפלטו החוצה, וכל אחד זיהה את המוחמד שלו, אמר, הלו, אמסטף, תראה, היד הזאת לקחה את הבן שלי, שמה אותה בקיר, תעקור לו את היד. עקר לו את היד. הרגל הזאת נטה ביתה, תאכל לו את הרגל. והמצרים האלה הסתכלו על היהודים, מה שנקרא, שכבו באפיסת כוחות, הם יודעים מה זה, מקפצה של ים סוף, הלוך הזור, נשמו, אבל נשמו על החוף. וככה הם מתו על החוף. וירא ישראל את מצרים, מת על שפת הים. על הים הם מתו, לא בתוך הים. על שפת הים. כל הלילה פרפרו, והכלבים התעללו בהם. נו, נפלא ביותר. כתוב בגמרא בפסוחים, בלי להיכנס, הגמרא, מרדי כל הגמרא הזאת. רבותיי, כתוב בגמרא בפסוחים, שאומר הקדוש ברוך הוא לשרוי של ים, תשמע, היהודים שלי מפחדים שיצאו להם מלמטה, תעשה טובה, זרוק אותם לים. זרוק אותם ליבשה. חיים, אני רוצה אותם חיים, בבקשה, לתוך הים. בסדר גמור, לתוך הים. אומר שרו של ים לקדוש ברוך הוא, רבותיי, לא נשאר, זה יפה. זה יפה. נתת לנו מתנה, 600 רכב בחור. המצרים האלה, בן פורת יוסף, הם אוכלים טוב, זה לא אוכלים חסה. הם אוכלים טוב. אוכלים טוב, יקעת גם סוסים, ברוך השם, יש אוכל. עכשיו אתה אומר לזרוק אותם ליבשה, ככה זה יפה? ככה יפה, כלום יש מלך שנותן מתנה לעבדו, מבקש בחזרה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה צודק. אני אפרע לך פי 1.5, אתה תקבל עוד 50% תוספת. מתי? בעזרת השם תקבל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מתי אני אקבל? מתי אני אקבל? ואם לא תשלם לי, מה, אני אתבע אותך לבן של רב ניסים? מה זה? ואם לא תיתן, אתה אומר, תיתן, ואם לא תיתן? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? הנה אני פה, נחתים אותך עכשיו, נחל קישון. בבקשה תחתום על השטר נחל קישון, בבקשה תחתום. קישון חתם, שהוא בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יחזיר פי אחד ומחצה. ואם חזר, ברגע שהכוכבים יצאו ממסילותיו, והתיחו את הגלגלים של החיילים של סיסרא, הוא הרי בא עם 900 רכבי ברזל, התיחו את הגלגלים, ברגע שהתיחו את הגלגלים, זה בער, והחיילים ברחו מהכרכרות ורצו לקישון. למה רצו לקישון? קצת להצטנן, כזה חום של הזה, לוהק היה, הכל בער, רצו לקישון, טבלו. אומר, הקדוש ברוך הוא לקישון, הלו, קישון עלי, בוא רגע. קח עכשיו 900 גופות, תעשה העברה בביט לים. תעשה העברה, בבקשה, תשלח אותם, 900 רכבי, בבקשה, צ'יק צ'ק לים. יופי, שלח אותם לים, אומר, הקדוש ברוך הוא עושה ראשון, הבטחת לך 900, בבקשה, קבל אותם שם, עשיתי לך העברה, בבקשה. מהקישון לים של חיפה, שמה. בחליד החוף הנפרד. בקיצור, ככה זרק את כולם, וכולם שמה. רבותיי, זה מה שכתוב בחז"ל. רבותיי, יוצא, אם אנחנו מדברים נכון, תשימו לב מה כתוב כאן. השלמה של קריאת ים סוף, איפה הייתה? בקישון. זאת אומרת, זה לא סתם הפטרה. השלמה של קריאת ים סוף, איפה נמצא? בקישון. אז זה שתי מתחברים כאחד. למדנו כאן חיבור. אני רק רוצה נקודה אחת, מבלי להיכנס לעומר, רק נקודה אחת. כתוב בחז"ל. שאחרי שהמצרים מתו על החוף, מתו על החוף. בא החוף ואמר לים, זהו, גמרנו, הם מתים, אני עושה לך העברה. מעביר לך את כל ה-600 גופות של המצרים, בבקשה שהדגים יאכלו אותם עכשיו. ככה אומר השר הממונה על הארץ, אומר לו, בבקשה, אני עושה לך העברה. אומר לו, אדוני, אתה אל תעביר לי פה גופות. אני לא חבר קדישא, אתה אל תעביר לי גופות.
בבקשה, קח אותם, תקבור אותם. ויכוח בין הים לזה. שואל אור החיים הקדוש ברוך הוא, אומר, לא הבנתי. מקודם רצית אוכל, לא? רצית אוכל, הנה הוא צריך להחזיק עליו. הוא אומר, לא רוצה. למה לא רוצה? אני אומר בשירה אחת, בשורה אחת. הים לא חיפש לאכול דגים, לאכול בני אדם מתים. הים רצה להרוג אותם. זה הוא רצה. הוא רצה להרוג אותם. ברגע שלא נתנו לו להרוג אותם, אמר, אני לא מטפל בקבורה. אמר לו היבשה, אני מפחד לקבור אותם. למה? שקברתי את קין, הוא אמר את התורה, ארורה אדמה. ארורה, לא רוצה לקבור אותם. עד שנשבע לו הקדוש ברוך הוא שהוא לא יעשה לו כלום, ושיקבור את המצרים. שנאמר, נטית ימינך, תבלעם או ארץ. הקדוש ברוך הוא נשבע לו, ואז האדמה פתחה ונכנסו לארץ. אומרים חזר, כי באמו נזכו לקבורה, כי כתוב שפרו ימר, השם הצדיק. אומרים חזר, פרקי דרב לזר, לא זה הסיפור. אתם זוכרים את הלוויה של יעקב אבינו. יעקב אבינו נפטר בסוכות, מתי הוא נקבר? בעשרה בטבת. תהלוכה, חנצו אותו, 70 יום, הגורן האתר, תרים, הגן שתוצח, 3 חודשים לוויה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אשלם לכם. ככה דאגתם לקבורה של יעקב אבינו, אשלם לכם, כולכם תזכו להיקבר. בעזרת השם שיקברו כולם במהרה, אבל ככה הקדוש ברוך הוא הבטיח להם. טוב, אלה הדברים שכתוב, הקדוש ברוך הוא שילם להם. אומרים חז"ל, אבל תדע לך, הם לא נקברו עם בגדים. למה? כי חבל על הבגדים שלהם, אפשר לספק את זה ליהודים. נערמו מים, אומרים חז"ל, המים עשו אותם ערומים. הפסיטו להם את הבגדים, והביאו אותם, מה שנקרא, ככה לתוך הבור, בלי תכריכים, שום דבר, ככה הם עשו את המים. למה? כיוון שמצרים הוא נכד של חם, וחם הרי מה עשה לנוח, הפשיט אותו, אז לכן הם נקברו ערומים, אומרים חז"ל, יופי, בראבו. רבותיי, מה הוויכוח שיש כאן? מה מונח כאן? מה הסוד הזה שיש כאן? לכל הסוגיה הזאת. מה פתאום רוצים הדגים להרוג את המצרים? רבותיי, אני אומר בשורה אחת, זמן חירותנו, ונלמד יסוד נפלא בכל הנושא של שירת הים. 2448 שנים מחכה הקדוש ברוך הוא למשפט, השם מלך עולם ועד. אדם הראשון כשהוא נברא, מה אמר ביום שישי? נעמד על רגליו, פרקי דרב לזר, מה המשפט הראשון שהוא אמר? מה אמר? השם מלך גאות לבש, לבש השם עוזי תזר. נכון? שיר של יום שישי. אתה שואל אנשים, תגיד לי, למה אומרים ביום שישי שיר מזמור השם מלך? הוא אומר, יום שישי קצר. אז נתנו לנו קצר. זה מוח קצר. רבותיי, אתם יודעים למה אומרים השם מלך? אומר לך, זה אתה יודע, אדם הראשון נעמד על רגליו, פרקי דרב לזר, אמרו כל המלאכים, הוא, הנה הקדוש ברוך הוא, הנה הוא. מיד כולם השתחוו, למה, מה אתם משתחווים לי? בוא אני ואתם ונשתחווה לפני מי שאמר והיה עולם. פתח אדם הראשון ואמר, השם מלך גאות לבש. זה המזמור. זה קרה ביום הראשון בבריאה. המתין הקדוש ברוך הוא 2448 שנים. שהיהודים, שעבורם ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, יעמדו וישירו לו, ויגידו לו, השם מלך עולם ועד. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. זה מה שהם ציפו. הקדוש ברוך הוא יושב ומצפה. אברהם אמר שירה, מזמור שאמר, מזכיר לאיתן האזרחי. אדם הראשון אמר מזמור שיר יום השבת. אבל הקדוש ברוך הוא רצה המלאכה, שעם ישראל ימליך אותו למלך. מתי זה יום ההמלאכה של הקדוש ברוך הוא למלך? אתם יודעים מתי? ביום שביעי של פסח. כשעם ישראל עמד למורגלות הים וראה את הקדוש ברוך הוא נותן עונש לכל אחד במידה שמגיע לו. מה הוא עשה? זה כמו קש, זה כמו אבן, זה כמו עופרת. כל אחד קיבל את העונש שלו. ואז עם ישראל אומר ואומר, אז ישיר משה בני ישראל את השירה. איך זה מסתיים? השם ימלוך לעולם ועד. עם ישראל כאן ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא יושב ומצפה 2448 שנים שיגידו לו את השיר הזה. והשיר לא הגיע. אמר הקדוש ברוך הוא, לזה הייתי מצפה, חיכיתי. המלך המרומם לבדו מאז, הקדוש ברוך הוא התרומם מהשירה הזאת. מה אומרים חז"ל? דע לך, כותב הספר זמן חירותנו, חז"ל הקדושים במדרש אומרים, עד השירה הקדוש ברוך הוא נקרא עומד. מרגע שעם ישראל שר לקדוש ברוך הוא שיר, הקדוש ברוך הוא התיישב על כיסו. זה מה שכתוב בפסוק. איפה זה כתוב בפסוק? נכון כיסך מאז מעולם אתה. נכון כיסך לקדוש ברוך הוא היה איפה לשבת. פירוש הדבר, למה זה לא היה קודם?
קודם אומרים חז"ל, עם ישראל לא היה במנוחת הנפש כדי לשיר לקדוש ברוך הוא שירים. אתם יודעים למה לא היה להם? הזכרנו את זה לכבר כמה שנים, אבל נחזור על זה בקצרה. למה הקדוש ברוך הוא הוציא את המצרים חיים? אתם יודעים למה? תסתכלו בספורנו, תסתכלו באבן עזרא, תסתכלו בכל המפרשים כולם. רבותיי, הזכרנו את זה לפני כמה שנים, אני רק אחזור על הרעיון של מעיין גנים, זה כתוב בהגדה, ברוך יאמרו. רבותיי, תשימו לב, שואל המעיין גנים, אנחנו אומרים בכל יום שבת בקידוש, זכר ליציאת מצרים. שואל המעיין גנים, זכר ליציאת מצרים? מצרים לא יצא ממצרים, הוא תקוע שם עד עצם היום הזה. אז מה אתה אומר זכר ליציאת מצרים? היית צריך לומר זכר ליציאה ממצרים. לא זכר ליציאת מצרים, מצרים לא יצא משום מקום. נמצא שם במקום פרעה, נמצא הסיסי. מה זה משנה? אבל זאת אותה סחורה. אז מה זה זכר ליציאת מצרים? מה התשובה? התשובה היא אחת. אנחנו אומרים בליל הסדר על גאולתנו ועל בדות נפשנו. מה זה גאולתנו ובדות נפשנו? יש גאולת הגוף ויש בדות הנפש. זה שני דברים שונים. ואני אומר את זה בקצרה. ישנם אנשים במשפט שעבר בדורות האחרונים, ב-80 שנה האחרונים. המון אנשים יצאו מהשואה, אבל השואה לא יצאה מהם. לא יצאה מהם. ואני אומר לכם, אצלי בבית, אצל הוריי, זכרם לברכה, נוחם עדן, אבי זיכרונו לברכה, כל שבת דיבר על השואה. גם בשני וחמישים יצא לו. כל מקום שהזכיר היה שואה. הייתי פה, עשיתי שם, הלכתי עם לו, הלכתי, באתי, הלכתי, או, כל הזמן שואה. אמי עליה שלום לא דיברה מעולם על השואה. פעם אחת בשנה, בליל תשעה באב, היינו יושבים סביבה, הייתה מספרת לנו סיפורים על השואה, וזה הכל, אף מילה לא. אף מילה. כשישבנו אחרי שהם נפטרו, אמר לי אחי, אתה יודע מה ההבדל ביניהם? אבא, יצא מהשואה והשואה יצא ממנו. אמא יצא מהשואה, אבל היא לא יצא מהשואה. השואה נשארה אצלה עד עצם, עד יום מותה. עד יום מותה היא הייתה בשואה. יצא משם 30 קילו, פחות מ-30 קילו. הייתה הלכת למות. אחר למות, אחותה התחננה, היא לא מתה, תנו לה אינורקציה, היא לא קיבלה אוכל כמה ימים, זה לא מחלה. נתנו לה לאכול והיא נשארה חיה, הראיה שאני פה. פירוש הדבר שמה? שגם במצב הזה יש אחד שיצא מהשואה, אבל יצא ממנו. עם ישראל יצא ממצרים, שרו שיר, כליל התקדש חג, שרו שיר, עשו להם טיסה לארץ ישראל וחזרו, היה נחמד מאוד. אבל כל זמן שהמצרים חיים, אלה שעשו להם את הצרות, הם לא היו מסוגלים לשיר שירה שפרצה מתוך הלב שלהם. אז ישיר משה ובני ישראל. מתי זה יצא שהשירה פרצה החוצה? ויער ישראל את מצרים מת על שפת הים. שראו אותם מתים על הים, כל הנוקסים האלה, כל הלומי הקרב למיניהם, שהיו מתה מצרים שלקו להם את הילדים ושקעו אותם מעמת הבניין, עכשיו שהם קבורים כאן למטה. זה הישועה, כאן מגיעה הגאולה, זה הגאולה האמתית. עכשיו אפשר לומר שירה, שכל יהודי רואה את המצרי שעשה לו את הצרות, הצרי שלקח את הילד שלו ושיקר אותו במת הבניין. הרגל הזאת שנתנה לי ביתה, התקבל עכשיו את העונש שלה. כאן מרגוע, כאן עם ישראל שר לקדוש ברוך הוא. ולכן אנחנו חוזרים שבשירת הים ומלכותו ברצון קיבלו עליהם, משה ובני ישראל. שירה חדשה שיבחו גאולים לשמחה הגדול על שפת הים. יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, השם ימלוך לעולם ועד. רבותיי, עכשיו נבין. למה אנחנו נקראים בשם עבריים? למה עבריים? כי ברגע שעברנו את הים, המלכנו את הקדוש ברוך הוא למלך. רגע המלכה של הקדוש ברוך הוא למלך היה הרגע הזה. והיה השם למלך על כל הארץ. שם המלכנו את הקדוש ברוך הוא למלך. זה השירה הגדולה, אומר המהר"ל. עד אז, לא המלכנו את הקדוש ברוך הוא למלך. מתי המלכה? המתין הקדוש ברוך הוא מששת ימי בראשית להמלכה הזאת, שאנחנו אומרים בכל יום שירה חדשה, שיבחו גאולים לשמחה הגדול לשפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, השם ימלוך לעולם ועד. רבותיי, כולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, היה לנו עד עכשיו 9 שירות, בקרוב ממש, בעזרת השם, תהיה הגאולה העשירית, שכולנו מחכים לה, והגאולה הזאת תהיה בלשון זכר, ולא בלשון נקבה. עם אלה הדברים, רבותיי, הייתי רוצה רק לעמוד ברשותכם כמה דקות. עברנו, השבוע עם ישראל עבר טראומה לא פשוטה, אנשים נהרגו בליל שבת, יהודים צדיקים, ירי שמיים, הגבאי המסור שם של בית הכנסת, ששמעתי שהיה גבאי בשלושה בתי כנסת, והיה מארגן שיעורים מהבוקר עד הלילה, גם בתקופת הקורונה, וכולם, כל ההרוגים, איש איש בשמו הטוב יבורך, שכולם בעזרת השם יהיו לפני כיסא הכבוד וימליצו אושר בעדינו. ועתי, קרה דבר בישראל, קרה בליל שבת. אם זה קרה בליל שבת, סימן שהשבת צועקת לצעקתה, השבת רוצה מאיתנו משהו.
כמובן שהקדושים שהלכו לעולמם, צדיקים נסתרים, הם ודאי לא, הם עלו על קידוש השם. האבא של הילד הזה שנפטר, הוא חזר מאומן, היה באומן ראש השונה, כך שמעתי. ואמר לאבא שלו שהבקשה שהוא ביקש באומן, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא בקשה אחת, למות על קידוש השם. כך הוא ביקש, זה המושגים של הילד הזה, זה מה שהוא ביקש, למות בקשה של אבס יוסף. אבס יוסף קיבל את הבקשה הזאת. נו, רבותיי, זה בקשה של ילד. מוזכה לעלות על קידוש השם. הם עלו כקדושים, מקומם ליד כיסא הכבוד, אבל אנחנו מה צריכים ללמוד מזה? דבר אחד צריכים ללמוד מזה, מה? ללמוד לחזק את השבת, לחזק את התפילה בשבת, לחזק את הלימוד בשבת. שבת נכנסת בשעה 5 אחרי צהריים, ב-8 בערב אתה כבר אחרי הסעודה, 8:30 אתה אחרי הסעודה. תפילת שחרית ב-8 בבוקר, יש לך 12 שעות. מה עושים ב-12 שעות האלה? כמה מה-12 שעות האלה מוקדשים ללימוד תורה ומוקדשים לעבודת התפילה? כמה, רבותיי? כל אחד ואחד מאיתנו יעשה חשבון נפש. מה הוא יכול להוסיף עוד בלימוד תורה? בלימוד הלכות שבת, תתחזק בלימוד הלכות שבת. לדעת הלכות שבת על בוריים, כמו שומע חופץ חיים, מי שלא יודע הלכות שבת על בוריו, אין מצב שהוא לא ייקשל בחילול שבת. אומר החופץ חיים בשם היערות דבש. רבותיי, אני רק רוצה לומר עוד דבר אחד, נקודה אחת. כותב החופץ חיים בשם החרדים. מי שאומר שירת הים בשמחה, נמחלים לו כל אבונותיו. חתימה של החופץ חיים והחרדים, רב לזר הזיקרי, רבותיי, לא פשוט. רק מה? מגיע יום חול, אתה אומר, שמה, נגיד שירת הים בשמחה, הוא בדיכאון שהוא יתעורר בכלל. תגיד לו עכשיו שירת הים בשמחה? נו, אז מה צריך לעשות? אבל בא שבת ברוך השם. שבת! שבת הזאת שירת הים, קוראים, הקריאה מעוררת הזמן. אצל אחינו הספרדים, כל שנה, כל שבת, אומרים שירת הים בשירה בשמחה. אצל החסידים, אומרים בשבת זו פסוק פסוק, החזל אומר, השיר על השם, סוד ורחוב, וכולם עולים אחריו, יש תוצא. אבל בת הכנסת שמתחילים משוי חנד, מתחילים רק משוי חנד, לא מתחילים, החזל לא ניגש לפני שוי חנד. אז בבקשה, השבת הזאת, אתה קם בשבע, כתוב בחזל, איך אדם יכול לשמוח, אם הוא חושב שהוא נמצא מצרים מאחורה, והיה מקדימה, ואויבים מהצדדים, והוא עומד ככה בשירה הזאת, הוא כל הזמן לא יודע מה לעשות. ראית? הקדוש ברוך הוא פתח את הים. אם כך תחשוב, כך תיכנס, אז השירה שלך תהיה אחרת לגמרי. וכאן, נאמר עוד משפט אחד בסייעתא דשמיא. כולנו יודעים שחז"ל הקדושים אומרים שקשה לזווגם כקריעת ים סוף, וקשה פרנסתו של אדם כקריעת ים סוף. רבותיי, לקדוש ברוך הוא לא קשה שום דבר. שום דבר. הוא מראה את העולם, שום דבר לא קשה לו. הכל הוא כל יכול, ויכול בכל עת ובכל שעה. אין דבר שיכול לחסום את הקדוש ברוך הוא מלעשות משהו. אין דבר. אז מה זה קשה? פירוש דבר שלפעמים יש חסמים, יש חסמים שמונעים את זה לעבור. מה צריך לעשות? כוח של ים סוף, הכוח של שירת הים, לחשוב. תדמיין, שירת הים, מצרים מאחור, הים מקדימה, מה? וניצק אל השם, והים נפקע, שלא כדרך הטבע. שמעתי ממורי ורבי, דבר נפלא. סתם, בדרך סחות כדאי. נמצאים עכשיו, קריאת ים סוף, כתוב בחז"ל הקדושים, שקריאת ים סוף נבקע מתי? הרי כתוב שהיה מחלוקת בעם ישראל, חלק אמרו נחזור למצרים. חלק אמרו נעשה מלחמה, חלק אמרו נקפוץ לים. בסוף מה קרה? בהתחלה בנימין נכנס, יהודה רגם אותו באבנים, בסוף מי נכנס? נחשון בן עמינדב. רבותיי, מתי נפקע הים? מתי נפקע הים? כשנחשון בן עמינדב נכנס, אז בהתחלה הוא נכנס ברגליים, לא קרה שום דבר, נכון? לא דבר. הגיע לבטן, גם לא קרה כלום. הגיע לגרון, גם לא קרה כלום. הגיע עד הפה, הוא עשה ונכנס הלאה. מחכה שזה ייפתח. מתי זה נפתח? כשהגיע לו לאף, והמים כבר נכנסו לתוך האף, או שיח עם מים עמדה, אני הולך לחנק. עד פתאום נפקע הים. מתי זה בא, מתי זה נפתח? כשהמים באו במגע עם האף, נכון? יפה, חרון הפה, נכנס באף, נפתח הים. רבותיי, מה קורה לבן אדם שנכנס לים, והוא צריך לעבור את הים, והמים יותר גבוהים ממנו. מה הוא עושה? הולך לאט, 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 נכון? הולך לאט. מגיע לו פה, אז הוא, מה הוא עושה? הוא שם קצות האצבעות, נכון? הוא שם קצות האצבעות, עומד ככה, מותח את עצמו, ועושה ככה, מתקדם עוד טיפה, לראות עד איפה הוא מגיע. יפה מאוד. ואם רואה שכבר המים הגיעו לאף, אז מה הוא עושה? אז הוא כבר מתמתח גם בחוט שדרה. לא רק על הרגליים, גם חוט שדרה, עד שהוא מתוח לגמרי. והטק נכנס לו לפה, מה בא, זה נכנס? נכנס המים, וטוב, טח, נפקע הים. יוצא, שימה יודע קודם, שכשרגע שהמים באים מגע עם האף, הים נפקע, אז מה הוא היה עושה? על הרגע הראשון, מכניס את האף בתוך, נכנס. נכון, מה צריך ללכת? זה כל מה להיות במתח. תכניס את האף, וזה בפנים. אמר ראש הישיבה, זצ"ל, אמר דבר יפה.
אמר, ככה זה שידוכים. שידוכים, אחד נכנס לתוך המים של השידוכים, כל פעם שהוא נכנס, הוא מרים את האף. עולות הדרישות. הוא רוצה 4 חדרים במרכז רחביה. יש עוד, אחרי זה הוא מוכן גם על הפולה, אבל בסדר. בהתחלה, עולה למעלה. אבל, תדע לך, ככל שתרים את האף, ניקח יותר זמן. מה תעשה? על התחלה תוריד את האף, על המקום יש לך שידוך. כך אמר ראש הישיבה. תוריד את האף למטה, יש לך שידוך על ההתחלה. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד ואחד קריאת ים סוף שלו, ונזכה כולנו לגאולו השלמו במהרה בימינו אמן ואמן. חנה בן עקשיא אומר...